נקרא ונבאר מהספר ליקוטי מורן של רבי נחמן, תורה, חלק א', תורה סמך ד', זה אחד הנושאים היותר מעניינים בספרים של רבי נחמן, ומדובר פה על הנושא של החלל הפנוי, של בריאת העולם, של מהות אלוהים וכו' וכו', ונתחיל ונקרא ונבאר. וזה מתחיל ככה, ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר בו זמי בנך ובן בנך, את אשר התעלתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני וכולי, אני מביא מחר הרבה בגבוליך. זה בעצם ציטוט של רבי נחמן מהתנ"ך, פרשת שמות. אוקיי, ציטוט שם שמדבר לגבי אלוהים ומשה, שאמר לו תעשה ככה, תעשה ככה וכולי וכולי. עכשיו רבי נחמן מתחיל לבאר את העניין. כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם. רבי נחמן עכשיו מביא פה לא את מה שהוא עצמו חושב, אלא מביא ציטוט. מה שמפורסם בספרי המקובלים, רבי נחמן מביא את הציטוט לגבי למה אלוהים בעצם ברא את העולם. ולמה אני אומר שזה לא מה שרבי נחמן עצמו חושב? כי התפיסה האמיתית היא שאלוהים לא עושה שום דבר כדי להשיג דבר אחר. אלוהים שהוא עושה משהו, הוא עושה את זה בשביל הדבר עצמו. זאת אומרת, אלוהים ברא את העולם כי הוא רצה לברוא את העולם. זה בכלל לא בשביל לגלות רחמנותו או כל שטות אחרת, כן? כי אלוהים משיג את התכלית בכל דבר. אצלו כל דבר, מה שנקרא, השם יתברך ואומר תמיד. זאת אומרת, מבחינתו התכלית היא הדבר עצמו. הדבר עצמו זה עצמו התכלית. עכשיו, כמובן שיש פה שאלה גדולה, כי אם אנחנו אומרים שהדבר עצמו זה התכלית, אז אם זאת התכלית, אז למה נגיד אתה משנה את זה, לדוגמה? כן, יש פה כל מיני שאלות, אבל בכל מקרה, כל מה שבאתי לחדד, שמה שעכשיו רבי נחמן מסביר לגבי למה אלוהים ברא את העולם, הוא בעצם מביא את הדעה הרווחת בעולם היהודי התורני, הוא מביא את הדעה הזאת לא שהוא עצמו מזדהה איתה, ולא רק זה, אלא שבעוד כמה שורות הוא גם מסביר למה התפיסה הזאת היא שגויה. זאת אומרת, הוא מביא תפיסה, ותכף בצורה עקיפה הוא יגרום להבין למה התפיסה הזאת היא בעצם שגויה. כשם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. זאת אומרת, אלוהים, למה הוא ברא את העולם? למה הוא ברא את העולם? מה הפריע לו? כי הוא רחמן, והוא רצה לגלות את הרחמנות שלו. ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? זאת אומרת, אם אלוהים לא היה בורא את העולם, איך הוא היה יכול להראות שהוא רחמן? ועל כן, ברא את כל הבריאה מתחילת האצילות עד סוף נקודת המרכז של העולם הגשמי כדי להראות רחמנותו. עכשיו, כמובן שמי שיש לו טיפה שכל, מבין שההסבר הזה הוא לא נכון. למה הוא לא נכון? כי אתה אומר, למה אלוהים ברא את העולם? כי הוא רחמן, ואם הוא רחמן, אם הוא לא היה בורא את העולם, על מי הוא היה מראה רחמנותו? אז קודם כל השאלה המתבקשת היא, כן, ושלושה ימים לפני שהוא ברא את העולם, מה היה אז? זאת אומרת, ולפני בריאת העולם, הוא לא היה רחמן. אם העולם נברא לפני 6,000 שנה, או כל תאריך אחר, אז בעצם זה אומר שגם הסיבה של לגלות רחמנותו, גם היא נבראה אז, כי כפי שכבר הסברתי יותר מפעם אחת, בריאת העולם, כאשר שואלים גם אלוהים ברא את העולם, השאלה האמיתית זה לא למה הוא ברא את העולם, זה למה בכלל נוצר לו רצון לברוא את העולם. לא למה הוא ברא, מה הוא רצה, ושבגלל זה הוא ברא, השאלה היא זה למה בכלל הוא רצה. מאיפה בכלל נוצר לו רצון? רואים, נגיד אלוהים הוא רחמן. כן, אבל מה גרם לכך שאלוהים יהיה רחמן? כי כל, צריך לזכור, כל הגדרה היא צמצום והיא בריאת עולם. כל הגדרה, כאשר אנחנו מגדירים משהו, אנחנו בעצם עושים סוג של צמצום. עכשיו, ברגע שאנחנו רואים שאלוהים מחמת רחמנותו ברא את העולם, עכשיו, סתם נשאל שאלה, האם אלוהים הוא גם ההפך של הרחמנות? בדיוק, האם אלוהים הוא גם רחמן וגם אכזר באותו מידה? כי אם כן, אז מה זה ההסבר הזה שמחמת רחמנותו ברא את העולם? הוא גם אכזרי בכלל. ואם אנחנו נאמר שאלוהים הוא רק רחמן, או שיא הרחמנות, אז השאלה נשאלת תהיה כן, אבל למה הוא שיא הרחמנות? כאילו, מה גרם לכך שאלוהים יהיה בשיא הרחמנות? כי צריך לזכור, כל הגדרה פירושו צמצום, פירושו אפשרי המציאות. כאשר אנחנו אומרים שאלוהים הוא רחמן, אנחנו בעצם יוצרים אלוהים בצלמנו כדמותנו. למה? כי ברגע שאמרת שאלוהים הוא רחמן, בעצם אמרת שהוא אפשרי המציאות. כי אם הוא רחמן, הוא יכול גם לא להיות רחמן.
ואם הוא יכול גם לא להיות רחמן, אז ממילא, מה גרם לכך שהוא יהיה רחמן? זאת אומרת, במקום לשאול למה הוא ברא את העולם, תשאל למה הוא בכלל רחמן. ואחר כך אנחנו רואים, כי רצה לגלות רחמנותו. כן, אבל מה גרם לו לרצות לגלות רחמנותו? לזה אין פה, לזה אין תשובה. אתה יכול להגיד, הוא ברא את העולם כי הוא רצה לגלות את רחמנותו, אבל מה יצר את הרצון שלו? ומה יצר את הרצון שלו לגלות את רחמנותו? הרי זה שהרצון שלו לגלות את רחמנותו, אבל הרצון הזה הוא לא מחויב במציאות, הרי הוא אפשרי במציאות, כי כמו שהוא רצה לגלות את רחמנותו, כך הוא יכל לא לרצות לגלות את רחמנותו, לצורך העניין. אז השאלה נשאלת טוב, ומי יצר את השינוי הראשון שהוא לא בריאת העולם, לא בריאת העולם, בהנחה שהסיפור הזה נכון, אז השינוי הראשון הוא לא בריאת העולם. השינוי הראשון הוא, דבר ראשון, זה שאלוהים הוא רחמן, זה שינוי. מה גרם לאלוהים להיות רחמן? אבל זה לא מחויב במציאות באותו מידה, זה יכול לא להיות רחמן. השינוי הנוסף, שצריך לשאול למה הוא נוצר או איך הוא נברא, זה כי רצה לגלות רחמנותו. אבל למה הוא רצה לגלות את רחמנותו? מה יצר את הרצון הזה שלו? מה יצר את השינוי? צריך לזכור, השינוי הוא בעצם הרצון. זה שאלוהים רצה לברוא את העולם, זה עצמו כבר שאלה, למה הוא רצה? לא למה הוא ברא, למה הוא בכלל רצה? ואחר כך אנחנו, כשאנחנו אומרים, כי רצה לגלות רחמנותו, אנחנו כביכול אומרים שהוא כפוף לסיבות כלשהן. זאת אומרת, אלוהים כאילו יושב כזה בשקט, יושב, פתאום הוא רוצה לגלות את רחמנותו. כן, למה הוא רוצה לגלות את רחמנותו? מה? הוא לא יכול להתנגד לכך. אם אלוהים יכול להתנגד לרצון שלו לגלות את רחמנותו, אז ממילא ההסבר שהוא ברא את העולם כי הוא רצה לגלות את רחמנותו, ממילא ההסבר הזה לא אומר שום דבר. כי אם הוא יכול להתנגד לרצון, אז למה הוא לא יתנגד לרצון? ואם הוא לא יכול להתנגד לרצון, אז זה עוד יותר גרוע. אז מה, אלוהים יש לו, הוא כפוף למגבלות כלשהן? זה עוד יותר גרוע. אז אנחנו רואים, ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? מה זאת אומרת? מה, אלוהים הוא כל יכול? מה, הוא לא יכול לגלות את רחמנותו בלי לברוא את העולם? הרי הוא כל יכול. זה דבר ראשון. דבר שני, מה זאת אומרת אם לא היה בריאת העולם על מי אמר רחמנותו? כשאנחנו אומרים אם לא היה בריאת העולם על מי אמר רחמנותו, אנחנו בעצם אומרים שאלוהים כפוף לחוקיות מסוימת. אם אין עולם, אין על מי להראות רחמנות. זאת אומרת, כדי לתת הטבה, כדי להיטיב צריך מקבלי הטבה. אבל כדי להיטיב צריך מקבלי הטבה זה חוק. מי חוקק את החוק שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? מי חוקק את החוק הזה? גם כן אלוהים. או שלא. כי אם אלוהים לא חוקק את החוק הזה, אם כדי להיטיב צריך מקבלי הטבה, זה חוק אוניברסלי, שתמיד היה קיים. אז מה? אלוהים כפוף לאיזה חוק כלשהו? מי יצר את החוק שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? גם אלוהים. ולמה הוא יצר את החוק שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? אתה לא יכול לומר כי צריך מקבלי הטבה, כאילו. הרי עוד בעיית החוק. אז מה בכלל יצר את החוק שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? מה יצר את החוק? זאת אומרת שהשאלה, ואני אחדד עוד פעם, כי השאלה למה אלוהים ברא את העולם, היא בעצם למה בכלל נוצר חוק שאומר שכדי להיטיב צריך מקבלי הטבה? מי יצר את החוק הזה? איך החוק הזה בכלל נוצר? כל שכן בכלל בחומר, כאשר אנחנו אומרים שהיה פה שינוי. כי אם אנחנו אומרים שהחוק הזה תמיד היה קיים, זה משהו אחר, שגם אז השאלה למה החוק הזה תמיד היה קיים. כי גם אם נאמר שאלוהים תמיד היה רחמן, עדיין השאלה נשאלת, למה הוא תמיד היה רחמן? מה הסיבה שהוא תמיד היה רחמן? זה עדיין רק אפשרי המציאות. כל שכן כשאנחנו אומרים שיש שינוי. כי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים אלוהים תמיד היה רחמן. ואז נוצר שינוי ברצון שלו. כן, ומה יצר את השינוי ברצון שלו? אז אנחנו אומרים, כי אם לא היה בריאת העולם, על מי אמר רחמנותו? זאת אומרת, כי אנחנו בעצם אומרים שהייתה מציאות מסוימת שבה לא היה עולם, היה רק אלוהים. ובאותה מציאות שבה היה רק אלוהים ולא היה עולם, מה היה שם? שם אלוהים לא היה רחמן? שם הוא לא רצה לגלות את רחמנותו? שם הוא יכל לגלות את רחמנותו בלי לברוא את העולם? אז בעצם מה השתנה בין המציאות שלפני בריאת העולם לבין המציאות שאחרי בריאת העולם? כי אם לפני בריאת העולם, אם אנחנו אומרים שיש שינוי בין לפני לאחרי בריאת העולם, ומה שמניע את בריאת העולם זה הרצון של אלוהים לברוא את העולם, אז מה היה לפני כן? זאת אומרת, כאילו, הרי לפני כן הרי היה שלמות, הרי אלוהים הוא השלמות, אלא אם כן אנחנו אומרים, כי צריך להבין. ברגע שאנחנו מתחילים להגיד שאלוהים ברא את העולם כי הוא רצה,
בעצם הפכנו אותו לישות שהיא לא אלוהים. כי אתה בעצם אומר שחסר לו משהו, כן? כי אם לא חסר לו, אז למה הוא ברא? ואם חסר לו, אז הוא לא אלוהים. ברגע שהתחלת להגיד שאלוהים עושה פעולות, שיש אצל אלוהים שינויים כאלה ואחרים, בעצם הורדת אותו מדרגת אלוהים, הוא כבר לא אלוהים. ולכן, מה שאני בעצם אומר, שכל ההסבר הזה, כי רצה לגלות רחמנותו, ומה בריאת עולם, ומה רחמנותו, וכו' וכו' וכו', כל הדברים האלה הם רק ההסבר המקובל אצל היהדות או בספרי הקבלה, אבל כמובן שההסבר הזה הוא קשקוש שכל מי שטיפה מתבונן מבין שזה שטות מוחלטת, כי זה בעצם לא עונה לשום שאלה, זה רק עושה שאלה יותר חזקה. ורבי נחמן מביא את הציטוט הזה, ותכף הוא עצמו יסביר למה הפירוש הזה הוא מטופש. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוא אור, מחמת שהיה הכל אין סוף, הכל אין סוף, על כן צמצם את האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי, ובתוך החלל הפנוי הזה התהוו כל הימים והמידות שהם בריאת העולם. ואז בסיפור הקבלי, בהתחלת הספר עץ חיים של רבי חיים ויטל, השם אומר שכשאלוהים רצה לברוא את העולם, הייתה לו בעיה מאוד רצינית, שעוד פעם שימו לב, זה אבסורד, מה זאת אומרת אלוהים יש לו בעיה? מה, אלוהים לא יכול לפתור את הבעיות בדרכים עקיפות? אז מה שאומרים, אלוהים הייתה לו בעיה. מה הייתה הבעיה? הוא לא יכול, אלוהים אמר אני רוצה לברוא את העולם, אבל לא היה לו מקום איפה לברוא את העולם, למה? כי לפני בריאת העולם היה רק אין סוף, היה רק אלוהים. אז אם יש רק אלוהים וכל המציאות כולה, כשאני אומר המציאות, אני לא מתכוון ליקום שלנו. היקום זה לא המציאות, היקום זה חלק מהמציאות. כשאני אומר המציאות, כי היקום הוא מקום וזמן, ומה עם מה שלא מקום וזמן? כשאני אומר המציאות, הכוונה מה שמצוי. ולפני בריאת העולם, כל המציאות כולה, בכל הרבדים, בכל העומקים, הייתה רק אישות אחת. אז אם יש רק אישות אחת, איך בעצם אנחנו נוכל לברוא עולם? אז מה שאלוהים עשה, הוא צמצם את עצמו לצדדים, הוא כאילו העלים את עצמו, כאילו הוא עשה איזשהו צמצם את עצמו, ובעצם בתוך המקום שהוא צמצם, בתוכו הוא יצר חלל פנוי. מה זאת אומרת חלל פנוי? כי בכל יצר מקום שבו הוא לא נמצא, כדי שהוא יוכל לברוא בתוך אותו עולם, ובתוכו הוא בעצם ברא את העולם. אבל צריך לזכור, כפי שאמרתי עוד פעם, כי הצמצום, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אלוהים שרצה לברוא את העולם, לא היה לו איפה לברוא את העולם, אז הוא צמצם את עצמו, כן? אבל כשאנחנו אומרים שאלוהים רצה לברוא את העולם, בוא נניח לצורך העניין שאלוהים היה רוצה לברוא את העולם, והיה מתחרט, אומר לא בא לי, אוקיי? כשאנחנו אומרים שאלוהים רצה לברוא את העולם, זה עצמו נקרא צמצום. למה זה עצמו נקרא צמצום? כי אלוהים האמיתי, לכן אני תמיד אומר ששני אלוהים, כן? אלוהים האמיתי, אצלו אין הבדל בינו לבין רצונו, לבין מחשבתו, לבין ידיעתו, וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, מבחינתו, אם אנחנו אומרים שלאלוהים יש רצון, אנחנו כבר עשינו צמצום. אנחנו כבר הפרדנו בין אלוהים לבין הרצון שלו. עכשיו, לפני הבריאה, במהות של הכל, אין הבדל בין אלוהים לבין הרצון שלו. זה בכלל ישות אחת, לא שייך להגיד אלוהים רצה. מה זאת אומרת אלוהים רצה? יש אלוהים, יש רצון. אין דבר כזה אלוהים רצה. מה זה אלוהים רצה? שברגע שאת אומר שאלוהים רצה, ברגע שאמרת שיש אינטראקציה בין שני כוחות, כבר זה עצמו בריאת העולם. זאת אומרת, זה עצמו כבר נקרא צמצום. כי צריך לזכור, נניח שיש לנו את אלוהים שרוצה לברוא את העולם. עכשיו, זה אומר שיש לנו כבר נפרדות, יש לנו אלוהים ורצון לברוא את העולם. יש לנו נפרדות בין שתי ישויות. ומה מהווה את שתי הישויות האלה? יש משהו שמהווה את שתי ישויות האלה, שהוא בעצם האלוהים שנמצא לפניו, הישות שבה אין הבדל בין אלוהים לבין הרצון שלו, זה בעצם האלוהים הגדול יותר, שהוא זה שברא את האלוהים שברא את העולם. ובכל מקרה, כאשר אנחנו אומרים שאלוהים רצה לברוא את העולם, אנחנו כבר נמצאים בפרספקטיבה של צמצום. אנחנו כבר נמצאים בפרספקטיבה של צמצום, כי מי יצר את ההפרדה בין אלוהים לבין הרצון שלו? ולכן בעצם, הנושא של הצמצום הוא כבר על עצם יצירת הרצון. וזה החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם. כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם כנ"ל. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אלוהים היה מוכרח להעלים את עצמו, כי אם הוא לא היה מעלים את עצמו, לא היה מקום איפה שיהיה העולם. כי כרגע יש לנו גם את העולם וגם את אלוהים. ואם אלוהים לא היה מצמצם את עצמו לצדדים, אז בעצם לא היה לנו עולם. וזה הצמצום של החלל הפנוי,
עכשיו, עד כאן, זה כתוב בספרים, כל הספרים ברמח"ל, בכתבי הארי, בכל הספרים מופיע ההסבר הזה. וכולם, אלה שמסבירים את ההסברים האלה, כולם סטלבטנים גדולים. למה סטלבטנים גדולים? כי הם כביכול חקרו והעמיקו ומסבירים לך איך אלוהים ברא את העולם, ואיך הוא צמצם את עצמו, וכל מיני סיפורי חלל ולעד. הם כביכול נתפסים לחכמים ביותר, לאליטה של הדת. מי זה האליטה? המקובלים. ומה המקובלים מתעסקים? מתעסקים בנושאים האלה. הם כביכול נחשבים לאנשים מאוד חכמים, מאוד מבינים, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, ברגע שיש לדוגמה לבן אדם שאלות באמונה, אז אומרים לו, רגע, מה, אתה לא יודע? תראה, הרי הארי היה ראי חכם מאוד גדול, הרבי חיים ויטל היה חכם מאוד גדול, תראה, הרי הם כבר חקרו את הנושאים האלה, וכבר הסבירו אותם, אז מה, אתה לא יכול לסמוך עליהם? אז פה רבי נחמן כותב משהו חדש. מה רבי נחמן כותב? כי רבי נחמן הוא לא נוכל. רבי נחמן הוא לא נוכל, הוא לא היה נוכל, והוא לא יהיה נוכל. לפחות רבי נחמן של אחרי ארץ ישראל הוא לא, הוא לא נוכל. והוא אומר את האמת בפנים. מה רבי נחמן אומר? וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג, כי אם לעתיד לבוא. כי צריך לומר בשני הפכים, יש ואין. רבי נחמן אומר, תדע לך שההסבר הזה, המטופש של שהשם יתברך לחמת רחמנותו רצה לברוא את העולם, וצמצם את עצמו וכו' וכו', למרות שתזכרו, חייבים לזכור את הנושא הזה, הצמצום הראשון לא התרחש אחרי שאלוהים רצה לברוא את העולם, אלא בעצם הרצון של אלוהים לברוא את העולם, זה עצמו צמצום. כאשר אנחנו אומרים שאם לא, שלא היה מקום לברוא את העולם, והיה מוכרח, מה אמרנו? אמרנו שאלוהים רצה לברוא את העולם, לא היה מקום, אז הוא צמצם את עצמו. עכשיו, ברגע שאמרנו שלא היה לאלוהים מקום לברוא את העולם, זה עצמו צמצום. זה עצמו לומר שאלוהים לא יכול לברוא את העולם בלי לפנות מקום, זה עצמו נקרא צמצום. כל התהליכים שאנחנו מסבירים שקרו לפני רגע הצמצום, הם עצמם צמצומים. וזה בעצם אומר שזה לא עלה שום דבר, כי אנחנו מייחסים את הצמצום, את בריאת העולם לאלוהים. אבל למי אנחנו מייחסים את כל מערכת החוקים והשיקולים שהופעלו על אלוהים לפני בריאת העולם, לפני הצמצום? כי הם גם צמצומים. כי מה זה נקרא אינסוף? אינסוף זה אין גבול, אין מגבלה. ברגע שאתה אומר שכדי שאלוהים יברא את העולם, אז הוא חייב אז הוא לא יכול לברוא, אין לו מקום, ולכן הוא חייב לצמצם. מה זאת אומרת? אלוהים מוגבל למערכת חוקים כלשהי, מי החליט שהוא צריך מקום? אנחנו, בני האדם, הכניסו לנו למחשבה שאי אפשר לברוא, או שאי אפשר שיהיה גם לשתי ישויות שונות באותו מקום בו זמני. אבל אלוהים הוא בלתי מוגבל, אז הוא ברור שהוא יכול לברוא עולם שלם בלי לצמצם את עצמו לצדדים. זאת אומרת, ברגע שאמרת, ברגע שנתת סיבה למה אלוהים ברא את העולם, צמצמת אותו. ברגע שאמרת שאלוהים לא יכול להיטיב בלי מקבלי הטבה, צמצמת אותו. ברגע שאמרת שאלוהים אין לו מקום לברוא את העולם, הוא צריך לעשות מקום, צמצמת אותו. וגם צריך לזכור שאז עוד לא היה בכלל מושג כזה מקום. כן, אז עוד לא היה מקום. אז מי בכלל החליט שצריך מקום? הרי אלוהים לצורך העניין הוא קיים בלי מקום. אז לכאורה, אלוהים יכל לברוא, ומה אנחנו אומרים? אלוהים, כדי לברוא את העולם, היה חייב מקום. מה זאת אומרת? אבל אלוהים נמצא בלי מקום, נכון? אז למה אלוהים, אלוהים אם הוא רוצה, הוא יכול לעשות שיהיה עוד ישויות בלי מקום? מה, הוא מוכרח לעשות מקום? הוא יכול להחליט, אני עכשיו בוא נעשה עוד 5 ישויות שלא יהיו בתוך מקום, בלי לצמצם את עצמו. כי לא צריך מקום. אם אתה הכל יכול, ואלוהים קיים, למרות שהוא מחוץ לממד המקום, אז אתה יכול לברוא עוד ישויות כמוך, אתה רוצה כל כך להיטיב. אז תברוא עוד ישויות כמוך, בלי לצמצם את עצמך, תברוא אותם שגם הם יהיו מחוץ למקום. מה הבעיה? אתה יכול, הרי אתה כל יכול. זאת אומרת, ברגע שאנחנו אומרים שאלוהים בעצם היה צריך מקום לברוא את העולם, כבר זה עצמו צמצמנו, כבר זה אמרנו שהוא לא אלוהים אמיתי. כי בעצם אמרנו שהופעלה עליו מערכת כוחות, מערכת שיקולים. אז בעצם הוא כבר לא אלוהים אמיתי. ורבי נחמן מסביר את זה פה, הוא אומר, וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג כי מעתיד לבוא. רבי נחמן אומר, תדע לך שלמרות כל ההסברים החכמים לגבי למה אלוהים ברא את העולם, וכמה הוא חכם, וכמה הוא טוב, וכו' וכו', רבי נחמן אומר לך, תדע לך את הדברים האלה, אתה לא יכול להבין בעולם הזה, אתה יכול להבין אותם רק לעתיד לבוא.
מה זה נקרא לעתיד לבוא? לעתיד לבוא פירושו כאשר תקבל את השכל הגדול. בכל פעם שרבי נחמן מדבר על עתיד לבוא, הכוונה כאשר תקבל את השכל הגדול, זה, אז אתה תבין את הדבר. כי רבי נחמן בדיוק בסוף התורה הזאת, בסוף תורה סמך דלת, רבי נחמן כותב, מה ההבדל בין העולם הזה לעולם הבא? מה ההבדל? מה ההבדל? כאילו למה לעתיד לבוא אני אוכל להבין את זה ועכשיו אני לא יכול להבין את זה? רבי נחמן אומר, כי לעתיד לבוא יהיה לך שכל יותר גדול, זה כל הסיפור כולו. זאת אומרת, זה פונקציה של שכל, אם יהיה לך שכל יותר גדול, אתה תבין את זה, לא יהיה לך שכל יותר גדול, לא תבין את זה. ורבי נחמן מפיץ בכמה מקומות את הנושא של השכל. עכשיו, במה תלוי אם יהיה לך שכל או לא יהיה לך שכל? רק בדבר אחד. רבי נחמן כותב, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שב שיח לא שכל הנקנה. רבי נחמן אומר, אם אתה תשתמש בשכל שלך עד הסוף, אז תקבל שכל גדול יותר. תקבל שכל גדול יותר. ואז במילה אתה תקבל את השכל הנקנה, ואז במילה אתה תוכל להבין את הכל. כי רבי נחמן במקום אחר מבין שיש חמישה דברים שנבדל מדעו של הבורא ממדענו. ובחמישה דברים שם, מי שיש לו את השכל הזה של החמישה דברים של אלוהים, כאילו מי שחושב לפי אותה לוגיקה שאלוהים חושב, אין לו בכלל את השאלות ששאלתי עכשיו, כי שמה זה שכל אחר בכלל. זה שכל לדוגמה, ניתן דוגמה, נגיד, בשכל של אלוהים אין הבדל בין לפני לאחרי. זה לא הגיוני, מה זאת אומרת אין הבדל בין לפני לאחרי? יש לפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם, מה זאת אומרת אין הבדל בין לפני לאחרי? אבל אצל אלוהים אין שינוי, מבחינתו של אלוהים, התשובה לכל השאלות האלה, למה ואיך וזה, מבחינתו בכלל לא בורא את העולם. אין אצלו הבדל בין לפני בריאת העולם לבין אחרי בריאת העולם. עכשיו, אם אתה בשכל שאין אצלך הבדל בין לפני לאחרי, אתה אומר אין שום שאלה, אין שאלה. עכשיו, בני האדם פה שלא מסוגלים, מה זאת אומרת אין הבדל בין לפני לאחרי? הנה, יש יד, והיד הזאת היא לא אלוהים. אז אם היא לא אלוהים ויש יד, זה אומר שיש לפני ואחרי. כי אם היד הזאת תמיד הייתה קיימת, אז היא אלוהים, אבל היא לא אלוהים. אז היא לא תמיד הייתה קיימת, אז אם היא לא תמיד הייתה קיימת, אז יש הבדל בין לפני לאחרי. אז כן יש לנו זמן, וכן יש לנו מקום. אז אם יש לנו זמן למקום, אז יש לנו את כל השאלות של הצמצומים, למה הוא ברא, איך הוא צמצם וכו' וכו'. אבל מה שהרעיון הוא, שבשכל הגדול יותר, ורבי נחמן אמר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד האנושי להשיג, כשאדם משתמש בשכל שלו עד הקצה העליון, אז פתאום הוא מקבל שכל אמיתי. ואז הוא מבין את השכל של אלוהים, ואז אין לו שום שאלה בכלל. לא שיש לו תשובה, אין לו שום שאלה, השאלה לא קיימת. מה, אתה לא מבין שדבר בהיפוכו זה אחד? רבי נחמן בסוף תורה סמך דלת אומר, שלעתיד לבוא יבינו שיש ואין זה אחד. זאת אומרת, מה זאת אומרת יבינו שיש ואין זה אחד? נגיד, כרגע אני מדבר? כן, יפה. עכשיו, בן אדם צריך להגיע למצב שכלי כזה, שמבחינתו לומר שאני מדבר, ולומר שאני לא קיים פה ולא מדבר בכלל, זה בכלל אותו דבר. שכל אחד יסתכל סביבו ושיחפש פיל. אתה רואה את הפיל לידך? לא, נכון? ועכשיו שכל אחד יסתכל סביבו ושיבדוק אם הוא רואה, אם הוא לא קיר, נגיד. אתה רואה קיר? כן. זאת אומרת שיש אצלך הבדל בין יש קיר לבין אין פיל. יש אצלך הבדל בין יש לאין. כי קיר יש, פיל אין. אז יש אצלך הבדל בין יש לאין. אבל יש שכל מסוים שבו מבחינתך יש פיל ואין פיל זה אותו דבר. יש קיר ואין פיל, זה בכלל אותו דבר. מה זאת אומרת? אתה לא יודע שהקיר והפיל נמצאים בו זמנית? מה, אתה לא יודע את זה? אם אתה תצליח להבין, לחוות את... עכשיו, בן אדם צריך להגיע לכזאת חוויה שלא יצאו הבדל בין יש לאין. עכשיו, אם אני צריך להבדל בין יש לאין, אז המוח שלך נדפק לגמרי לצורך מבחינה אנושית כביכול, ואז גם אין לך שום שאלה. כי יש רצון, אין רצון, יש סיבה, אין סיבה, יש צמצום, אין צמצום, יש לפני, יש זמן, אין זמן, הכל אותו דבר. אז אם זה הכל אותו דבר, אז אין שום שאלה בכלל, שאלה בטלה מעיקר. כי רבי נחמן אומר שיש כאלה שיש להם שאלות מאוד קשות. יש להם שאלות, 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 שאלות. אבל רבי נחמן אומר, זה בכלל לא שאלות. השאלה שלו זה בכלל תשובה. כי השאלות שאנחנו שואלים פה, זה בעצם התשובה. התשובה היא שבעצם זה הכל אחד, שאין הבדל בין יש להם, ובזה בעצם פתרנו את השאלה. תכף אנחנו נסביר את העניין הזה יותר לעומקו. העניין הוא די פשוט. העניין הוא די פשוט. בעיקרון, כאשר האדם לא משתמש בשכל שלו, לא משתמש בשכל שלו, אז הוא נקרא דרגת אמונה. דרגת אמונה של הכסילים. הוא מאמין שאלוהים בראת העולם, דהיינו שיש משהו שזה לא אלוהים, ובו זמנית הוא גם מאמין שאלוהים ממלא את כל העולם, ממלא כל המין, סובב כל המין וכו' וכו'. הוא כסיל.
הוא מאמין שאלוהים יודע מה יהיה, שאלוהים עושה את הכל, אבל הוא גם מאמין שיש לו בחירה חופשית. ככה הוא מאמין, כסים, מאמין. בן אדם נכה מחשבתי, נכה שכלית, ככה הוא מאמין. ואז בגלל שהוא מטומטם, אז הוא גם מאמין שאחרי שהוא ימות, הוא יקבל תשובה לשאלות האלה. למרות שאין שום קשר, אז מה אם אתה מת? אז אתה בלי גוף, אז בלי גוף אתה עדיין, יש לך פתאום שכל יותר גדול. הרי הסיבה שהאדם לא מבין את התשובות לשאלות שבאות בחלל הפנוי, היא לא בגלל הגוף שלו, היא בגלל הנשמה, כי הנשמה מצומצמת, אז מה זה משנה אם הנשמה שלך עם גוף או בלי גוף? עצם זה שאתה לא אלוהים, זה מה שמגביל אותך להבין את הסוד של החלל הפנוי. אז מה זה משנה אם אתה מת או חי? אין הבדל. בכל מקרה, מה שקורה זה ברגע שבן אדם יוצא מהאמונה, מפסיק להאמין, ומתחיל להשתמש בשכל שלו, אומר, אני רוצה לברר את האמת, ולא להיות פתי מאמין לכל דבר, אני רוצה עכשיו לברר את האמת. אז הוא חוקר, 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 אז הוא מגיע למסקנה של שני הפכים. זאת אומרת, אם הוא לא מספיק חכם, אז הוא מגיע למסקנה שאין בה שני הפכים. זה מה שרבי נחמן תכף יבאר, שמי שיחקור את הנושאים האלה יעזוב את אלוהים. עכשיו למה? מה זאת אומרת יעזוב את אלוהים? הכוונה היא שתפיסת האלוהות שלו תשתנה. זה הכוונה יעזוב את אלוהים. כי האמת לא תשתנה בשום מצב. לא יכול להיות שאם אתה תחקור יותר, אתה פתאום תעזוב את אלוהים. אלוהים זה האמת. איך יכול להיות שאם חקרת וחיפשת את האמת, עזבת את אלוהים? זה לא יכול להיות. הכוונה היא שתפיסת האלוהים שלך תשתנה. זה הכוונה שהוא יעזוב את אלוהים. עכשיו, אם בן אדם יחקור את הנושא הזה של החלל הפנוי, המסקנה האופרטיבית המיידית שהוא אמור להסיק זה שאף אחד לא ברא את העולם, כי לא יכול להיות שמישהו ברא את העולם. זאת אומרת, הוא יסיק, אז מה הוא יסיק? הוא לא יסיק את מה שהמדענים אומרים שהעולם נוצר מהמפץ הגדול. מי שיתעמק בשאלות האלה יגיע למסקנה המתבקשת מאליה, שהזמן תמיד היה קיים, ושהמקום תמיד היה קיים, ושהם לא נבראו אף פעם, וכו' וכו' וכו'. מה שנקרא שהעולם קדמון. זה המסקנה האופרטיבית שאליה יגיע כל אחד שיחקור את הנושאים האלה. זה נקרא שעולם קדמון. אבל מי שיחקור יותר את הנושא לעומק, זאת אומרת, בן אדם יגיע רק צד אחד, יגיד, אין דבר כזה אלוהים, אף אחד לא ברא את העולם, העולם תמיד היה קיים, ובזה נסגר, ובזה נסגר כל החסל סדר שאלות. כי אנחנו אומרים שאלוהים ברא את העולם, והוא צמצם את עצמו. ואז אנחנו מתחילים לשאול, כן, אבל למה יש לו רצון? ומי יצר את הרצון שלו? ואיך נוצר הרצון? ולמה הוא מוגבל? ולמה הוא רחמן? וכו' וכו'. אז הפתרון, תשובה פשוטה על השאלה הזאת, זה פשוט אלוהים לא ברא את העולם. העולם תמיד היה קיים. הזמן תמיד היה קיים. למרות שזה גם יותר רגיוני, כן? הזמן תמיד היה קיים בזמן. קיים כל הזמן. אף אחד לא יכול לדמיין, אין זמן. המקום תמיד היה קיים. אף אחד לא יכול לדמיין, אין דבר כזה מקום. אי אפשר לדמיין אין מקום. אתה יכול לדמיין מקום ריק, אתה לא יכול לדמיין אין מקום. צריך הגיוני לומר שיהיה מקום והזמן תמיד יהיו קיימים. לא זו אף זו, אלא שכאשר אתה אומר שאלוהים ברא את העולם, אתה בעצם מכניס גם את אלוהים לתוך מערכת זמן גדולה יותר. כי ברגע שאתה אומר שאלוהים ברא את העולם, אתה בעצם אומר ש... מה אמרת? נגיד אתה אומר אלוהים ברא את הזמן, כן? ברגע שאתה אומר אלוהים ברא את הזמן, בעצם אמרת שיש לנו זמן, שבתוכו אלוהים ברא את הזמן שלנו, אבל יש לנו עוד זמן. ומי, כאילו, מה זה זמן? זמן זה בעצם תהליכים. הזמן, אנחנו אומרים, אלוהים ברא את הזמן, אלוהים ברא את רצף, את רצף האירועים. אבל מי ברא את האירוע, את התהליך שבו אלוהים ברא את הזמן? זאת אומרת, אתה אומר, אלוהים ברא את הזמן. אבל מי ברא את התהליך שבו אלוהים בורא זמן? כי גם אלוהים בורא זמן, גם זה תהליך, גם זה אירוע. מי גרם לכך שאלוהים יברא את הזמן? אז מה אתה אומר אלוהים? אז זה כמו שנגיד, מי ברא את הזמן? הזמן. מה זאת אומרת? אין לנו בעל שאלוהים יהיה קיים, אבל מה יצר את השינוי שבו אלוהים בורא זמן? מה גרם לשינוי הזה לקרות? הרי אם היה רק אלוהים, ועכשיו יש לא רק אלוהים, אז מה יצר את השינוי הזה? לא מי יצר את הזמן, מי יצר את התהליך שבו אלוהים יוצר זמן? זה עצמו שינוי. ככה שאם בסופו של דבר אתה חייב להגיד שגם אלוהים ברא את הזמן, זה גם נותן לנו עוד ממד זמן רחב יותר, שבתוכו אלוהים ברא את הזמן, כי כדי שאלוהים יברא את הזמן, צריך להיות לפני הבריאה ואחרי הבריאה. אז אם יש לנו לפני הבריאה ואחרי הבריאה, מהפרספקטיבה של אלוהים, שבתוכו אלוהים ברא את הזמן, כי כדי שאלוהים יברא את הזמן, צריך להיות לפני הבריאה ואחרי הבריאה. אז אם יש לנו לפני הבריאה ואחרי הבריאה, מהפרספקטיבה של אלוהים, זאת אומרת שמהפרספקטיבה של אלוהים יש לנו זמן. אז אנחנו נשאל, למי ברא את הזמן של אלוהים? אם עכשיו נפגוש את אלוהים, אני אשאל אותו, אלוהים, אלוהים, האם בראת את העולם? אם הוא יגיד כן, נשאל אותו, האם העולם הזה תמיד היה קיים?
אם הוא יגיד לא, זאת אומרת שמבחינתו, כי אם הוא יגיד כן, אז הוא לא ברא את העולם. כן, אם הוא יגיד לא, אני בראתי אותו, אז הוא לא תמיד היה קיים. זה לא יכול להיות. אם בראת אותו, אז הוא לא תמיד היה קיים, כן. אלא אם כן העולם זה אתה בכלל, ואז אתה לא בראת אותו, זה בכלל ישות אחת. בכל מקרה, אם אלוהים יגיד שהוא ברא את העולם, זאת אומרת שאצל אלוהים עצמו יש הבדל בין לפני בריאת העולם לבין אחרי בריאת העולם. כי אם הוא אומר, אני בראתי, פירושו היה לא, פירושו שהיה מצב שבו לא היה עולם, ועכשיו יש עוד. זאת אומרת שמצידו של אלוהים יש זמן. אז השאלה נשאלת, מי יצר את הזמן של אלוהים? מי יצר את הזמן? שזה בעצם מי ברא את אלוהים? מי יצר את הזמן של אלוהים? זה בעצם אותו שאלה. עכשיו, אתה לא יכול להגיד, אלוהים יצר את הזמן של עצמו, כי בעצם, כי גם אם אתה אומר, אלוהים יצר את הזמן של עצמו, אז נשאל, ומי גרם לאלוהים ליצור את הזמן של עצמו? אין בעיה, אלוהים יצר את הזמן של עצמו, אלוהים יצר את הרצון של עצמו, אוקיי. ומי, אבל גם שאלוהים יצר את הרצון של עצמו, אלוהים ברא את הזמן של עצמו, אוקיי, זאת אומרת שיש לנו עוד פעם תהליך שהוא התרחש לפני. ומי גרם לכך שאלוהים ייצור את הזמן של עצמו? אז אנחנו אומרים אלוהים, כן, אבל מי גרם לאלוהים ליצור את הזמן של עצמו? מי יצר את השינוי הראשון? מה גרם לאלוהים עצמו לעשות את השינוי הראשון? ככה שאם בכל מקרה בסופו של תהליך אנחנו מגיעים לכך שבעצם יש לנו עוד ממד זמן גדול יותר, ממילא אין שום תועלת בכך שאנחנו אומרים שאלוהים ברא את הזמן, תגיד שהזמן תמיד היה קיים. אם בכל מקרה אתה בסוף צריך להגיד שתמיד היה זמן, אז תגיד שתמיד היה זמן, ובזה בעצם נגמר הדיון. ולכן מי שיחקור את הנושאים האלה, המסקנה האופרטיבית שהוא יקבל זה שבעצם העולם תמיד היה קיים, שאף אחד לא ברא אותו, שתמיד יש זמן, כי בסופו של דבר אתה בכל מקרה צריך להגיד שתמיד יש זמן, שתמיד יתרחשו כבר תהליכים כלשהם, כי אתה לא יכול לצאת בפרדוקס הזה. אבל, יש אבל, אבל מי שיחקור את השכל, מי שיחפש את האמת עד הסוף, הוא יגיע, הוא יצליח לקבל את השכל הגדול יותר, שבו בכלל אין שום שאלה. למה? כי אם האדם יחקור, נגיד שאנחנו אומרים, הזמן תמיד היה קיים. אוקיי, המקום תמיד היה קיים. מה? בזה לא פתרנו שום שאלה. למה? כי האתאיסטים, הזקנים, כן? שנקרא זקנים בסדרה אחת, הם חושבים שהזמן תמיד היה קיים. זה הכופרים הכי גדולים. מה שנקרא העולם קדמון. ויש אתאיסטים יותר קטנים, שזה המדענים, שהם אומרים שהעולם נברא לפני 6,000 שנה, לפני 14 מיליון שנה. ויש את האתאיסטים הדתיים, שהם אומרים שהעולם נברא לפני בערך 6,000 שנה. כל אחד בשיגעון שלו. אבל מה שאנשים לא קולטים, שהשאלה היא לא מתי נברא הזמן. השאלה היא, מה זה זמן? זמן, שבן אומר, הזמן נברא לפני 6,000 שנה, כן, אבל מה זה זמן? הזמן כרגע, מה זה זמן? שבן אומר, אנחנו כרגע נמצאים בתוך זמן, אבל מה זה זמן? אתה אומר, הזמן נוצר לפני X זמן, אוקיי, אבל מה זה זמן? מה זה מקום? אתה אומר, אני נמצא בתוך מקום, מה זה מקום? מה זה הדבר הזה? מה הוא עשוי? היה עשויה מחומר שעשוי מאטומים, שעשוי מאלקטרונים, אוקיי, והזמן, מה עשוי? במקום, מה עשוי? מה הם עשויים? מי שיעמיק בדבר הזה, בעצם הוא יראה את אלוהים, כי אלוהים זה לא מי שיצר את הזמן, אלוהים זה המהות של הזמן כרגע. כי אתה לא יכול להתחמק ולומר, כן, הזמן תמיד היה קיים, אין בעיה, זה נכון, הזמן תמיד היה קיים. השאלה היא, זה מה מהווה את אותו זמן שתמיד היה קיים? ממה הוא עשוי? מה המהות שלו? עכשיו, אתה לא יכול לומר, שאין לו מהות, או שהוא המהות הנצחית, כי יש לנו גם את המקום, כי לכאורה אפשר להגיד, אפשר לומר, שהזמן זה המהות הבסיסית ביותר של העולם. אוקיי, נניח שהזמן זה המהות הבסיסית ביותר של העולם. אוקיי, אז מה קורה עם מרחב המקום? מה זה מקום? מה זה מקום? מה, האם המקום עשוי מזמן? אם אתה אומר שהזמן זה הישות הבסיסית ביותר שקיימת, קודם כל, או קודם כל השאלה עדיין, טוב, והיא יצאה מה קיימת, כן? אבל נניח שהזמן זה הישות הראשונה שקיימת, אז מה, והמקום? איך נוצר המקום? איך מתוך זמן נוצר מקום? אז מה אתה יכול לומר? אתה יכול לומר, עכשיו, אולי נאמר הפוך, אולי נאמר שהמקום הוא הישות הבסיסית שקיימת, אולי המקום זה הישות הבסיסית. אוקיי, אז כשתי ישויות בסיסיות לא יכול להיות לנו, כי אם אנחנו רואים שהזמן הוא ישות בסיסית ושהמקום הוא ישות בסיסית, אז זה אומר שיש משהו לפניהם.
בין כך ובין כך ובין כך, הדבר הזה מוביל להבנה הפשוטה. אם אתה אומר שיכול להיות זמן בלי מקום, ושהזמן מהווה את המקום, אז אין לנו איזה שום בעיה. אוקיי? כי הזמן זה אלוהים, והזמן מהווה את המקום. והמקום מהווה את כל מה שיש לו, נניח. או להפך, אם נאמר שהמקום זה ההוויה הראשונה, והיא, אז אפשר לומר שהיא מהווה את הזמן, ואחר כך הזמן מהווה את כל מה שיש לו. אבל אם אתה מצליח להבין שהמקום והזמן לא יכולים להיות קיימים אחד בלי השני, זאת אומרת שמקום לא יכול להיות בלי זמן, וזמן לא יכול להיות בלי מקום, שזה כבר דיון בפני עצמו, אבל לא ניכנס אליו עכשיו. אם אתה מבין שזמן לא יכול להיות בלי מקום, ומקום לא יכול להיות בלי זמן, זאת אומרת ששניהם כביכול הם הבסיסיים ביותר. אם יש זמן, יש מקום, אם יש מקום, יש זמן, אם אין זמן, אין מקום, אין מקום, אין זמן. ואז השאלה נשאלת היא, אוקיי, אז מה מהווה את הזמן ואת המקום? מה מהווה אותם? עכשיו, ברגע שאתה אומר שמשהו מהווה את הזמן ואת המקום, במילה אמרת שההוויה שמהווה את הזמן ואת המקום היא ללא זמן ומקום. כי אתה לא יכול לומר שההוויה שמהווה את הזמן ואת המקום היא עצמה עם זמן ומקום. עכשיו, בוא נלך על הנושא של, אתה בהכרח שזה לא זמן ומקום שלנו, אוקיי? יכול להיות שזה זמן ומקום אחרים, אבל זמן ומקום שלנו זה לא יכול להיות. כי אם אתה אומר שיש משהו שמהווה את הזמן ואת המקום שלנו, אז בעצם הגדרתו אמרת שהוא לפני הגדרת הזמן והמקום שלנו. יש הוויה שבה אין הבדל בין הישות של הזמן לישות של המקום, ודהיינו, אין זמן, כי אם אין זמן, אז אין מקום. אם אין מקום, אין זמן. זאת אומרת, האין מקום הוא גם אין זמן. האין זמן הוא גם אין מקום. זאת אומרת, עכשיו אפשר לקרוא לזה כלום, אפשר לקרוא לזה אין סוף, אפשר לקרוא לזה בלתי מוגדר. רבי נחמן קורא לזה מה? מ-ה, רבי נחמן קורא לזה מה? מה זה הדבר הזה? זה נקרא השגת מה? השגת הדבר שהוא מהו. אי אפשר להגדיר אותו. ואם בן אדם מתבונן, אז הוא מבין, אז הוא בעצם רואה את בריאת העולם כרגע. כי כרגע יש אין זמן ומקום כישות אחת. כי אין זמן ומקום, יכול להיות ישות אחת שהיא גם אין זמן, גם אין מקום, שממנה מתאבה הזמן ומקום. ואז בעצם יש לבן אדם, אז ורק אז בעצם האדם מגיע לשאלות האמיתיות של החלל הפנוי. למה? כי כל זמן שהאדם הוא טיפש, והוא חושב שהעולם תמיד היה קיים, 6,000 שנה, 4,000 שנה, לא משנה איזה תאריך שהוא ייתן, כל זמן שהוא חושב שהזמן היה קיים ברגע הקודם כישות עצמאית, ואז הוא בעצם לא רואה את אלוהים, אז הוא כביכול אתאיסט, הוא כופר. אבל ברגע שהבן אדם משתמש בשכל שלו ומתבונן על העניין, אז הוא מצליח להגיע בו זמנית לדבר והיפוכו. זאת אומרת, כי מצד אחד אתה מבין שהזמן והמקום שלנו מתהווים מאין זמן למקום, ומצד שני אתה גם מבין שבעצם יש משהו שעומד. ואחרי שהאדם בעצם חוקר ומתבונן בדברים האלה, אז בעצם הוא מגיע לשאלות של החלל הפנוי כפי שהאדם צריך להגיע אליהם. דהיינו, כי ברגע שהאדם יש לו רק את האמונה, איך שאמרנו, אז הוא כמו כסיל, הוא אין לו שום בעיה עם האמונה שלו, והוא ממשיך לחיות כמו שאר המטומטמים שחיים. אבל ברגע שאדם משתמש בשכל שלו, ומנסה עם השכל שלו להבין את הנושאים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע לשאלות פרדוקסליות. זאת אומרת, הוא מצד אחד בוודאות מוחלטת שיש עולם. יש עולם, הנה אני מדבר, בוודאות מוחלטת. עכשיו, גם אם נאמר שהעולם זה רק אשליה, אבל בוודאות מוחלטת שיש אשליה, כי יש הרבה חוכמולוגים שאומרים, כן, אתה יודע, העולם לא באמת קיים, העולם זה רק אשליה. אבל האשליה קיימת, זה לא משנה. אתה יכול לומר שהוא לא קיים, אבל הוא קיים כאשליה. בעצם לא אמרת בזה שום דבר. כי אם אתה אומר שיש גם מציאות אמיתית וגם אשליה, אז בעצם אמרת שיש עולם. אומנם אמרת שהוא אשליה, אבל בעצם יש עולם. ככה שבעצם גם לומר שהעולם הזה הוא אשליה, בעצם זה לא פתר לנו פה שום שאלה. ולכן בצד אחד, בוודאות שיש עולם. יש לנו עולם, מה לעשות? וגם אם אין עולם, בוא נניח שאין עולם, עדיין תיאורטית יכול להיות עולם. אז גם התיאורטית יכול להיות עולם, גם זה נקרא עולם. האפשרות שיהיה עולם, גם היא עולם. ואז, כי מה אנחנו אומרים? בן אדם יכול להגיד, אתה יודע, אין דבר כזה עולם,
ואז ממילא אין שום שאלה, אבל זה לא נכון, כי מאחר שיש לנו אפשרות שתהיה עולם, אז אנחנו נשאל במי יצר את האפשרות שתהיה עולם. כי גם האפשרות שיהיה עולם, גם זה עצמו סוג של עולם, גם זה סוג של בריאה, ומי יצר את האפשרות שיהיה עולם. כי יש לנו אין עולם ויש עולם, זה נפרדות, אתה יכול להגיד שכרגע אין עולם, כן? אבל גם אם נאמר שכרגע אין עולם, אז עדיין יש לנו אפשרות של יש עולם, אפשרות של אין עולם, ומי יוצר את שתי האפשרות האלה? מה מפריד את שתי האפשרות האלה? מה מהווה את שתי האפשרות האלה? מה יש לפני שתי האפשרויות של יש עולם, אין עולם? בכל מקרה, מי שמעמיק בנושאים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע לפרדוקסים. מה זאת אומרת פרדוקסים? שמצד אחד הוא מסוגל להוכיח א', מצד שני הוא מסוגל להוכיח את ההפך הגמור של א'. אתה מסוגל להוכיח משהו, ובו זמנית אתה מסוגל להוכיח את ההפך הגמור שלו. אתה גם יכול להוכיח בצורה פשוטה שיש זמן ומקום, וגם מצד שני אתה יכול בו זמנית להבין שהזמן והמקום האלה עשויים מעין זמן ומקום. אז איך יכול להיות שמעין זמן ומקום, יש לנו בעצם יש זמן ומקום. זה נקרא יש ואין. עין, עין, פירושו אין זמן ואין מקום. זה נקרא עין. שאומרים אלוהים בראת עולם יש מעין, הכוונה שאלוהים עצמו הוא עין, ומהעין יתבע יש. זאת אומרת שכאשר אותו רב, רבי, מחזיר בתשובה, מחבט, מחזיר בתשובה חוכמולוג, אומר, לא יכול להיות שהעולם נוצר מעצמו. מה? כי כל העולם כולו נוצר מעצמו? אלוהים בראת העולם. מה זה אלוהים? אלוהים זה כלום, אלוהים זה אין זמן ואין מקום. זאת אומרת, אותו מדען שאומר שהעולם נוצר מעצמו מתוך זמן ומקום, הוא הרבה יותר קרוב לאמת מאשר אותו רבי שאומר שאלוהים בראת העולם מתוך זמן ומקום, מתוך אין זמן ומקום. כי אלוהים עצמו הוא אין זמן ומקום. לפחות מבחינה פורמלית, כי לפני העולם הייתה רק ישות אחת. ומאותו ישות אחת של אין זמן ומקום, מתוכה נוצר הזמן ומקום. כי אלוהים עצמו הוא עצמו האין זמן ומקום, הוא עצמו העין. בין כך ובין כך, מה שקורה כאשר אדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר, השאלות מתהפכות אצלו לתשובות. כי מצד אחד יש פה שאלה מאוד חזקה, דבר ויפוכו. גם יש זמן ומקום, יש זמן ומקום, וגם מצד שני, אתה מבין שהיש זמן ומקום האלה, עשויים אין זמן ומקום. מה שמהווה אותם זה האין זמן ומקום. אבל אם האדם מעמיק, וזו שאלה שאי אפשר להבין אותה בשכל, אבל אם אתה מעמיק, אז אתה אומר, וואלה, זאת בכלל תשובה. ולא רק שזה תשובה, זה בכלל תשובה לכל השאלות. התשובה היא שיש ואין זה אותו דבר, זאת התשובה. זאת אומרת, אם אתה מצד אחד מסוגל להוכיח שיש זמן למקום, מצד שני מסוגל להוכיח שאין זמן למקום, בו זמנית, מה המסקנה? ואין שום דרך מילוט מזה, שום דרך אי אפשר להימלט מזה. אם אתה מעמיק, אתה בסוף מגיע לזה, אז בעצם מצאת את התשובה לכל השאלות, כי התשובה לכל השאלות היא של כל אחד. נכון? זאת בעצם התשובה. אני, בשכל האדם, בשכל המצומצם שלו, לא מסוגל להבין איך יכול להיות שאין זמן ויש זמן זה אותו דבר. אין מקום ויש מקום זה אותו דבר. לא מסוגל להבין. אוקיי? אבל מה האמת? והאמת היא של כל אחד. וזה בעצם השכל שבו השאלות בכלל לא קיימות. שתכף רבי נחמן יבאר שיש שכל מסוים שבו השאלות לא קיימות בכלל. ורבי נחמן, לשכל הזה, שהשאלות לא קיימות בו בכלל, לשכל הזה הוא קורא אמונה. לשכל הזה הוא קורא אמונה. למה רבי נחמן קורא לשכל הזה אמונה? כי מצד האמת, לשכל אמיתי, זה האמת. כי אמונה התקריאת קל התחבר באמת. רבי נחמן אומר, תדע לך, אמונה זה לא בלוף. לא כמו שהדתיים או בלפנים חושבים שאמונה פירושו, גם אם זה נגד השכל, תאמין בזה. אמונה זה לא לשקר, לא מלמדים אותך לשקר, לא מלמדים אותך להיות שקרן וטיפש. אמונה פירושו לדעת את האמת, זה נקרא אמונה. עכשיו לדעת, הדרגה הגבוהה ביותר, לדעת את האמת, אתה יודע את האמת בגוף ראשון, אילו ידעתי ואיתים. שצריך להבין מה זה אומר לדעת את האמת, אני אמור להיות האמת בעצמי. מה זה אומר אני אמור להיות האמת בעצמי? אני אסביר בחצי משפט, האמת היא מחויב המציאות. כשתדע את עצמך, אתה תדע שאתה עצמך מחויב המציאות, ואז במילה אתה יודע את האמת. אם תדע מה זה אתה, אם תדע מי אתה, מה אתה, מה מהותך, אתה בעצם תדע את מחויב המציאות. אתה עצמך תהיה האמת, אתה עצמך תהיה מחויב המציאות. כי אלוהים זה לא מישהו, אלוהים זה שכל, אלוהים זה אמת. כשאנחנו רואים אלוהים בראת העולם, הפירוש האמיתי הוא, זה שתבין שהכל אחד. זה הכוונה אלוהים בראת העולם. אלוהים פירושו האמת.
האמת בראה את העולם. פירושו, תדע לך שכל בריאת העולם היא בפרספקטיבה של האמת, היא בפרספקטיבה של הכל אחד. זה נקרא אלוהים בראה את העולם. בכל מקרה, רבי נחמן קורא לזה אמונה. למה הוא קורא לזה אמונה? כי בשכל הקטן של הבית משוגעים שאנחנו נמצאים בו, אנשים, זה נדמה להם, לא יכול להיות. אז הוא אומר, טוב, טוב, תאמין, תאמין. אבל זה לא באמת אמונה. מצד האמת זה שכל אמיתי. הקטן, בשכל הקטן, מצד האמת, השכל הקטן, צריך לקרוא לו אמונה. אבל בבית משוגעים שלנו, אז לשכל הגדול קוראים אמונה, ולשיגעון קוראים שכל, כן? רבי נחמן במקום אחר מבאר ורבי נחמן כותב בפירוש, שכשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שם שכלו שכל הנקנה, ורבי נחמן אומר ששכל הנקנה, הוא נקרא אמונה. רבי נחמן אומר, תדע לך, האמונה שאני מדבר איתך עליה, זה לא הטמטום שאנשים חושבים אמונה. רבי נחמן אומר, אמונה פירושו השכל העליון, השכל שנמצא מעל השכל, אלוהים הוא חודר בעצמו, מהאלוהים הוא המטומטם הגדול ביותר, השכל של אלוהים זה נקרא אמונה. כי בשביל המשוגעים, בבית משוגעים, אז אומרים לו זה נקרא אמונה, אבל מצד אמת זה שכל אמיתי. ורבי נחמן במקום אחר אומר, בתורה אמצעות הדעלמה, הוא מבאר שם שמתי האדם זוכה לאמונה, רק אחרי שהוא תיקן את כל 10 ספירות, והוא משיג בשכלו, את מה שיש מעל הכתר, רק אז זה בעצם נקרא אמונה, מה שנקרא תכלית הידיעה שלא נדע, רק אז בן אדם צריך, רבי נחמן כותב שהמוחים מבטשים בכתר, שהשכל מנסה להבין את האין סוף, דהיינו בפשיטות השכל מנסה להבין את הדבר ויפוכו, מה זה נקרא אין סוף? אין סוף פירושו אין גבול בין יש לאין. אם אתה אומר יש ואין, ואתה מתייחס לזה כאל שני דברים שונים, זה נקרא שאתה בעולם של צמצום, כי אתה מפריד את האין מהיש. אבל אם אתה אומר יש ואין ואתה מתכוון לאותו דבר, כי יש עוד אחד, זה נקרא אין סוף, אין אצלך סוף, אין גבול בין היש לאין. עכשיו זה לא הגיוני, כן? אבל ברגע שהמוח מבטש בכתר, בועט בכתר, מנסה להבין את מה שיש מעבר לשכל, אז האדם בעצם זוכה לאמונה. האמונה פירושו השכל העליון, זה נקרא אמונה. אצל רבי נחמן, כשרבי נחמן אומר אמונה, הוא בעצם מתכוון, השכל העליון ביותר שנמצא מעל השכל. אבל זה שכל, זה לא טמטום. אתה יכול להגיע אליו רק אם השגת את כל מה שיש ביד אנושי להשיג. אמונה זה הדבר הגדול ביותר, השכל הגדול ביותר. בין כך וזה, וכדי להשיג את זה צריך אמת. למה צריך אמת? כי הישות שהכי סובלת מהשכל הזה, הישות שהכי סובלת זה הגאווה של האדם. לכן הנצחנות אינו סובל את האמת. למה? כי ברגע שאתה מבין שהכל אחד, אז האגו שלך מתבטל. אתה בעצם מבין מה זה אגו. אגו זה נפרדות. אתה אומר, יש אני ולא אני. זה נקרא אגו. עכשיו, ברגע שאתה מבין שהכל אחד, אז את מי השמדנו פה? השמדנו פה את האגו. אין יותר אגו. אין יותר אני ולא אני. כי זה אחד בכלל. מה שאיך אני ולא אני. לכן, האגו של האדם הוא המונע הגדול ביותר ממנו להבין את השכל של האחדות. כי הוא לא רוצה להיעלם, הוא אומר, לא, לא, אבל אני נפרד, יש אני ולא אני, יש יהודי וגוי, יש בן אדם ובהמה, יש נפרדות. יש לו גאווה, הוא רוצה להיות העם הנבחר, העם הנבחר, כן? ולכן צריך להיות אמיתי, כי אם אתה תהיה אמיתי, זה יהיה יותר חזק מהגאווה שלך, ואז אתה תראה את האמת שבאמת הכל אחד, שאין דבר כזה עם נבחר, ואין הבדל בין אדם לדומם צומח חי מדבר, ולאף אחד פה אין בחירה, וכו' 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 וכו'. ואז יהיה לך אגו אמיתי, כי אז אתה בעצם תיכלל באין סוף, ואז כשאתה תגיד את המילה אני, אתה תגיד יהי רצון מלפניי, כפי שרבי נחמן אמר, שבן אדם צריך להגיע למצב שהוא יגיד יהי רצון מלפניי, מה שנקרא יחידה דיחידה, שאתה תבין שמצד אמת אין הבדל בינך לבין אלוהים. השאלה היא, אם האדם מתבונן בזה מספיק עמוק, בסופו של דבר הוא חווה את האלוהים. אילו ידעתיו והתהיו, ואז נשלם כל החסרונות. אז ורק אז נשלם כל החסרונות. ככל שהוא מתבונן בזה יותר, אז בעצם הוא עולה מדרגה לדרגה בתוך האין סוף עצמו וכו' וכו'. ונמשיך. כי החלל הפנוי, וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא. כי צריך לומר, בשני הפכים יש ואין. כי החלל הפנוי על ידי הצמצום, שכי בכל תמצא מלכות או משם, ואין אלכות כביכול, כי אם לא כן, אינו פנוי. והכל אין סוף, אין לו כל בריאת העולם כלל. אבל באמת לאמיתו בוודאי, אף על פי כן, יש גם שם אלוקות, כי בוודאי אין שום דבר בלעדי חיותו, אבל כן, אי אפשר להשיג כלל מבחינת החלל הפנוי עד לעתיד לבוא. רבי נחמן פה מנסה להסביר לחבורת כסילים מאמינים, מנסה להראות להם שהאמונה שלהם היא לא הגיונית.
כי רבי נחמן אומר לנו אחד, מצד אחד אתם מאמינים שאלוהים מחיה את הכל, מהווה את הכל. זאת אומרת, ולא יכול להיות שיש, כי מצד אחד אלוהים הוא אינסופי, ולא שייך לומר שאחרי בריאת העולם אלוהים הוא לא אינסופי. מה זאת אומרת? אנחנו רואים בפני בריאת העולם אלוהים היה אינסופי, ועכשיו הוא צמצם את עצמו וברא, רגע, רגע. ועכשיו אלוהים הוא לא אינסופי? מה זאת אומרת? הוא לא אינסופי? זה בדיוק מה שאני כל הזמן אומר. אני אומר, כן, האלוהים שלכם הוא לא, הוא לא, הוא לא אינסופי. הוא לא אינסופי, הוא סופי. צמצמתם אותו, אמרתם שהוא רוצה, אמרתם שהוא עושה, וכו' וכו'. הוא סופי. הוא בכלל לא אלוהים, יש מישהו אחר מעליו. שזה הכוונה שיש את השכל הגדול יותר שבו אלוהים הוא עדיין אינסופי. זה הכוונה שיש מישהו שברא את אלוהים. מישהו שברא את אלוהים, הכוונה שתדע לך, שמצד האמת, למרות שנראה לך שיש אלוהים והעולם, מצד האמת, זה אין סוף בכלל. אין הבדל בין יש עולם ואין עולם. ואני אחדד רק שיבינו פה, כשאנחנו רואים שאין הבדל בין יש עולם לאין עולם, זה גם נכון לומר הפוך, אין הבדל בין יש אלוהים לאין אלוהים. זאת אומרת, כשאנחנו רואים שאין הבדל בין יש עולם לאין עולם, לא הכוונה לומר שאין עולם ויש רק אלוהים. לא, לא. זה גם לומר הפוך, שאין אלוהים יש רק עולם, כן? זאת אומרת, אין הבדל בין יש לאין. הכוונה היא שתבין שהעולם שהמחויב המציאות והאפשרי המציאות הם ישות אחת, זה הכוונה. שתבין שכל מה שאמרנו לגבי אלוהים, אנחנו אומרים את זה לגבי כל צמצום וצמצום. כאשר האדם מצליח בשכלו להבין שכל ישות, כל צמצום, כל ההגדרה, כאשר הוא רואה בה אחדות מוחלטת עם ההוויה של ההגדרה, זה נקרא שהכל אחד. זאת אומרת, לומר שהכל אחד ואין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, לא הכוונה לומר שאין בריאה. הכוונה לומר שגם לפני הבריאה גם היה בריאה. זה הכוונה. הכוונה היא לומר שתדע לך שלמרות שאתה חווה, אני אתן דוגמה. נגיד לך, יש פה יד, אוקיי? עכשיו אין יד, נכון? יפה, יש, אין. עכשיו, האדם חווה שינוי, חווה זמן, חווה מקום. אבל מה אומרים? אומרים לו, תדע לך שבצד האמת הכל אחד. זאת אומרת, נגיד, עכשיו יש יד, אבל גם עכשיו יש יד. עכשיו אין יד, אבל גם עכשיו אין יד. אותו דבר. אומרת, תדע לך שאין שינוי. עכשיו, אתה, בחושים שלך, בשכל שלך, בצמצום שלך, חווה בעצם את השינויים, את הזמן, את המקום, ותכף רבי נחמן יבאר את העניין הזה. אבל שתדע לך שמצד האמת האמיתית, מצד השכל, אם היה לך שכל אמיתי, היית מבין שכל המקומות נמצאים באותו מקום, שכל הזמנים נמצאים באותו זמן. כי לדוגמה, אם אנחנו רואים שיש יד, אין יד, כן? אז מה בעצם אמרנו? אמרנו שיש זמן, כי יש לפני ואחרי. אבל אם אנחנו רואים שכל האירועים של הזמן מתרחשים באותו רגע, הם אחד. זאת אומרת שהאירוע הזה שיש יד והאירוע הזה שאין יד, זה בכלל נמצא באותו זמן. אז אם זה באותו זמן, אז אין הבדל בין יש יד לאין יד, כן? את הדוגמה. נגיד, פה יש יד, ופה אין יד, נכון? אין. עכשיו, זאת אומרת, אבל אם אנחנו רואים שכל המקומות נמצאים באותו מקום, מה אז קורה? זאת אומרת שאין הבדל בין, אין הבדל בין היד שפה נמצאת לבין היד שפה לא נמצאת. אין הבדל, זה אותו דבר. זה הכוונה, כשאנחנו רואים שהיש והאין הם אחד, היד שפה נמצאת לבין היד שפה לא נמצאת. אין הבדל, זה אותו דבר. זה הכוונה, כשאנחנו רואים שהיש והאין הם אחד, כי הרבה אנשים טועים בזה, יש ואין אחד, לא הפירוש הוא שאין עולם. הפירוש הוא שתדע לך שזה אחד. שכל הישויות, כל הצמצומים, הם באמת נמצאים מה שנקרא ברמה המדעית, נקרא בסופרפוזיציה. כל הדברים כולם נמצאים כל הזמן בכל מקום. כל רגעי הזמן מתרחשים באותו רגע, כל המקומות נמצאים באותו מקום. אני אחדד את זה יותר. כל רגעי הזמן נמצאים באין זמן, כל המקומות נמצאים באין מקום. דהיינו ישות אחת מוחלטת ממש. ואף על פי כן, אתה בצמצום שלך חווה את זה כדברים נפרדים. שזה בעצם נקרא חוויית השלמות. כאשר אתה חווה את זה, רבי נחמן אומר, השכר שיקבלו לעתיד לבוא, מה תקבל לעתיד לבוא? מה? שתלמד תורה עם משה רבנו? מה זה ייתן לך? לא ייתן לך שום דבר. מה? שתלמד תורה מאלוהים? מה זה ייתן לך? לא ייתן לך שום דבר. רבי נחמן אומר, אתה יודע איזה שכר תקבל לעתיד לבוא? שתקבל שכל מסוים שבו אתה תבין שהכל אחד. זה נקרא השכר שתקבל לעתיד לבוא. כי אם אתה מצליח להבין את זה בשכל, או ככל שאתה מבין את זה טוב יותר בשכל, ככה אתה חווה את זה יותר. ואם אתה חווה את זה יותר, אז אתה יותר חווה שלמות. זה כל הסיפור כולו. אז רבי נחמן פה בעצם מנסה להסביר לדתיים את הכשל שיש באמונה שלהם. כי מצד האמת, הדתיים אין להם אמונה. כן, זה לא שהם באמת מאמינים.
אם אתה תבוא לבנם דתי, תשאל אותו, למה אתה מאמין? אני אגיד לך, אתה יודע, בוא אני אוכיח לך שהאמונה שלי נכונה. יפה. אין שום בעיה, טוב מאוד. זאת אומרת, שאתה לא באמת מאמין, יש לך הוכחות שהאמונה שלך נכונה. זאת אומרת, יש שכל שבגללו אתה מאמין. כן, אף אחד לא נולד והתחיל פתאום להאמין. פתאום התחיל להאמין, אין דבר כזה. ואם קרה לו משהו, חשב משהו, התבונן במשהו, ואז הוא אומר, או, בוא נאמין, בוא נאמין. זאת אומרת שהאמונה, יש לה סיבה. אם יש סיבה לאמונה, אז יש שכל, יש סיבה, יש שכל מסוים שמוביל אותך לאמונה שלך. ורבי נחמן פה מנסה לגרום להם להבין שהאמונה שלהם היא אמונת שקר. למה אמונת שקר? הוא אומר, רגע, רגע, מצד אחד אתה מאמין שאלוהים הוא אינסופי, מצד שני אתה אומר שגם כרגע הוא אינסופי, כן? כי לא יכול להיות שכרגע אלוהים הוא לא אינסופי, כי אם כן הוא לא אלוהים. אז מצד אחד אתה אומר שהוא אינסופי גם כרגע, שזה נקרא ממלא כל עולמים. זאת אומרת, גם כרגע הוא אינסוף. דיינו, כרגע אין מקום, אין זמן, אבל מצד שני אתה אומר שהוא צמצם את עצמו. אבל איך זה? שיש עולם. שהוא נקרא סובב כל עלמין, אז איך זה יכול להיות? רבי נחמן בעצם אומר לו, תקשיב, אתה מאמין, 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 אבל הדבר הזה הוא לא הגיוני, אתה פסיכי. זה בעצם מה שרבי נחמן מנסה להסביר לכל הדתיים שמאמינים, שאולים ברת העולם. אומרים, רגע, אתה לא מבין שיש פה אבסורד. כי אם אתה אומר שהוא ברת העולם, לברוא את העולם, פירושו צמצום. אם אתה אומר שאלוהים עשה משהו, שיש לו רצון, בעצם אמרת שהוא מצומצם, אז הוא לא אלוהים. אז רבי נחמן אומר, תבדוק, תבדוק את הנושא הזה, תראה, יש פה בעיה מאוד רצינית. ורבי נחמן אומר, שאם אתה תחקור את הנושא הזה, אתה תעזוב את אלוהים. אתה תשכח מהסיפור הזה שיש אלוהים. שכח. אין דבר כזה אלוהים, כי אם אתה אומר שיש אלוהים, שיש לו רצון, אז הוא לא אלוהים. אם אתה אומר שיש אלוהים שהוא טוב, אז הוא לא אלוהים. למה הוא לא אלוהים? למה אלוהים לא יכול להיות טוב? כי טוב זה אפשרי המציאות. אז אם אתה אומר שאלוהים הוא טוב, אז הוא אפשרי המציאות, אז הוא לא אלוהים. אלא אם כן מישהו גרם לו להיות טוב, אז הוא גם כן לא אלוהים, כן? ואז אם אתה תחקור את זה, אתה תגיע למסקנה שכל הסיפור הזה שאלוהים ברת העולם הוא קשקוש מצוץ מהאצבע. ואם אתה תחקור אותו מספיק טוב, אתה תמשיך לחקור ולא תפחד, אז בסופו של דבר אתה תקבל את השכל הגדול ואתה תבין שיש והם זה דבר אחד. אבל אז כמובן אתה תהיה לך שכל אחר לגמרי, חיים אחרים, משהו אחר לגמרי, שאין לו שום קשר לחיים הדתיים, מה שנקרא חיים דתיים היום. או חיים רגילים. ורבי נחמן אומר, רק לעתיד לבוא אתה יכול להבין את הדבר הזה, רק אם יהיה לך את השכל הגדול. זאת אומרת, רבי נחמן פה בעצם רצה להדגיש להם, תקשיב, הוא לא יעזור לכם שום דבר, אף אחד ממכם לא מבין את את הנושאים האלה. ואני אקרא מהספר חיי מוהר"ן עוד כ"ד, רבי נחמן כותב ככה, אחר כשאמר העניין המבואר בסוף התורה הנ"ל, המדבר מדרכי השם שאי אפשר להבינם, שהם מבחינת אלו ואלו דברי אלוהים חיים, וכו' וכו'. אז פה כתוב ואמר שאף על פי שנמצא בספרי מקובלים תירוץ על קושייה הזאת וכיוצא בזה, כי הם רוצים לתרץ מה שזה מקי וזה מחמיר, וזה מחסד וזה מגבורה, כן באמת אלו ואלו דברי אלוהים וכו', אמר רבנו זיכרונו לברכה, אף על פי כן באמת, אלו התירוצים אינם כלום למבין קצת. זאת אומרת שרבי נחמן לוקח את ספרי המקובלים, ואומר לך, תקשיב, כל התירוצים שלהם אינם כלום למבין קצת. רבי נחמן אומר לך, עכשיו המטומטמים לא מבינים את מה שרבי נחמן אמר, אבל רבי נחמן אומר לך, תקשיב, אותם חכמים גדולים, גאונים, קדושים, צדיקים, בלה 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 בלה, אותם אנשים, כל מה שהם אמרו לך, כל התירוצים שלהם, אינם כלום למבין קצת. אם טיפה היה לך שכל, היית מבין שאותם חכמים שנראים לך חכמים בכלל מטומטמים. כי אם אתה לוקח שאלה ותשובה שהארי כתב, שהרמח"ל כתב, או קרא שאלה ותשובה, ואתה אומר, תקשיב אותה, כל התשובה שלו זה שום דבר. ולא, אתה לא צריך הרבה מאוד שכל כדי להבין שזה שום דבר, אלא אם רק יהיה לך טיפה שכל, אתה תבין שזה שום דבר. רק טיפה שכל, להבין קצת, אם אתה רק תבין קצת, אתה תראה שכל מה שהרמח"ל הביא תירוץ זה קשקוש. מה זה קשקוש? זה כלום, זה סתם טמטום. אתה אומר, רגע, מה זאת אומרת? הרמח"ל היה מטומטם? מה, היה מטומטם? כן, היה מטומטם, מה לעשות? היה מטומטם. ואמר, בזה הלשון, יחגור אחד מותניו,
לומר תרוץ לגושייה הזאת בפניי, כי באמת אינו תרוץ כלל. רבי נחמן אומר, תדע לך, למרות שהם עושים הרבה תרוצים שם, תרוץ כזה ותרוץ כזה, וכל הרבנים יש להם תרוצים, שאנחנו לא יכולים להבין מה זה מעל הזמן, ושמעל הזמן זה זמן אחר, וכל מיני תרוצים וסיפורים. יש להם הרבה חוכמות, הרי הרבנים יש להם הרבה, המחבטים, המחזירים בתשובה, יש להם הרבה חוכמות, יש להם הרבה, הם הרי יש להם גאווה מאוד גדולה, הם הרי יודעים הכל. וברגע שאתה מתחיל לשאול אותם שאלות על הנושאים האלה, שרגע, אבל אם הוא אין סוף, אז איך אנחנו קיימים עכשיו? כן, אבל הוא אין סוף, אז איך אנחנו קיימים? אומר לך, לא! מתחיל לשקר אותך בכל מיני שקרים וכו' וכו'. ורבי נחמן אומר, ואמר בזה הלשון, יחגור אחד מותניו לומר תירוץ על קושייה הזאת בפני, כי באמת אין לו תירוץ כלל. רבי נחמן אומר, תדע לך, התירוצים שלהם זה אין לו תירוץ כלל, ובכלל לא. עכשיו, רבי נחמן אומר, יחגור אחד מותניו לומר תירוץ על קושייה הזאת בפני, מה הכוונה? כי רבי נחמן אומר, רמז, זאת אומרת, תקשיבו, אתם מטומטמים, אתם לא מבינים שעובדים עליכם. כי אם רבי נחמן אמר שמי שמבין קצת, מי שיש לו קצת שכל, מבין שהתירוצים האלה מטופשים, זאת אומרת שאתם אפילו קצת שכל אין לכם. מי שיש לו קצת שכל, מבין שהשאלה, שהתירוצים שלהם, הקושיות על אלוהים, כל התירוצים שלהם, זה לא תירוצים בכלל, זה כלום. אז זאת אומרת שאתם שלא מבינים את זה, אפילו קצת שכל אין לכם. שאתם יודעים, אותם אלה שתרצו את התירוצים, אותם חכמים, קדושים, עליונים, צדיקים, כל אחד ששבח אותם כמה שהוא רוצה. אפילו מקצת הם לא מבינים, אבל הם מבין קצת, כי אם היה להם טיפה שכל, טיפה שכל, הם היו מבינים שכל התירוצים שלהם מקושקשים, אלא מה? שיש להם את הגאווה שלהם, את השיגעון שלהם, הם כסיבים כמו כולם, אז הם מאמינים, הולכים בזרם, יאללה, משה אמר, יאללה, בסדר, לא, בוא נזרום אחריו, ואז הם מנסים, הם לא מחפשים את האמת, הם מנסים להוכיח שהתורה שלהם נכונה, שהאלוהים שלהם נכון. כי רבי נחמן התחייב פה בהמשך, בתורה סמכלל, התחייב שמי שיחקור את הנושאים האלה, יעזוב את התורה, יעזוב את אלוהים. רבי נחמן התחייב, מי שישמש בשכל שלו, יעזוב את אלוהים. אין דבר כזה גם להיות חכם וגם להאמין באלוהים. אתה לא יכול, זו שאתה חכם או שאתה מאמין באלוהים, אי אפשר גם לגמרי. עכשיו, אין בעיה, אתה רוצה להגיד שאתה טיפש, תגיד שאתה טיפש, אין לי שום בעיה, כן? אבל לפחות תגיד שאתה טיפש, אל תלך בראש כל חוצות ותגיד, אני יכול להוכיח שיש אלוהים. מה להוכיח? הרי מה לך טיפה שכל, היית מבין שאין אלוהים, ושהתורה היא כאילו, אם אין אלוהים, אז ברור שהתורה זה קשקוש, כן? אבל אותם צדיקים קדושים עליונים שהם חקרו את הנושאים האלה, הם היו אינטרסנטים, הם לא באו ממקום של מה האמת. כי הם היו באים במקום של מה האמת, רבי נחמן התחייב, שהם היו עוזבים את הכל. הם באו ממקום של לנסות להוכיח את המכוון, הם ניסו להוכיח שהתורה שלהם נכונה, הם ראו קושייה, הם ראו בוא נראה איך אנחנו מתרצים את זה. הם לא ראו בוא נראה מה האמת. כי כל הקונספט התורני הוא קונספט של שקר. כשבן אדם לומד גמרא ויש לו שאלה על הגמרא, הוא לא שואל רגע מה האמת? אולי מה שכתוב פה זה לא נכון? לא, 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 חס וחלילה, מה שכתוב זה נכון? עכשיו תשאל למה זה נכון. זה נקרא השקר של האימא של השקר. מרגילים אותם לשקר, מרגילים אותם להיות מטומטמים. אומרים לו, לא, מה שרש"י כתב זה נכון. עכשיו בוא תשאל, לא יכול לשאול מי אמר שזה נכון, מי אמר שמה שמשה אמר נכון. מי אמר שמה שאלוהים אמר זה נכון? לא, חס וחלילה, תשאל למה זה נכון. זאת אומרת, קודם כל תשקר, תשקר, תגיד זה נכון, עכשיו תשאל למה זה נכון. זאת אומרת, תתרגל להיות שקרן. ולכן אותו דבר, כשהם חקרו את הנושאים האלה, בעצם לא באמת ניסו לבדוק מה האמת. הם ניסו לתרץ את השקר שלהם, שאלו רגע, למה האמונה שלנו נכונה ואני לא הגיונית? אז הם שיקרו שקר נוסף. מה שנקרא שקר על שקר, שיקרו שקר על שקר. רבי נחמן אומר, וכוונתו הייתה שהתירוצים לקושיות כאן אין בממש, לא מבעי התירוצים שבספרם חקרים, שבוודאי אין בהם כלום. אלא, ואחר כך שמביאים קושיות חזקות גדולות על דרכי השם, מעריכים בקושייתם, ואחר כך רוצים את הרצה, והתירוץ חלוש מאוד בנקה לסתרו. רבי נחמן אומר, כי מבין אחר כך שהתירוץ אינו כלום ונשאר בקושייה. רבי נחמן אומר פה, רק שמקרבם בזה, אלא אפילו קצת התירוצים המובעים בספרי המקובלים האמיתיים שהיו צדיקים, קדושים, בעלי השגה ורוח הקודש. אף על פי כן אי אפשר לתרץ את הקושי על התירוצים, כנראה בחוש התשובה נשאר מעל וצריכים עוד לסמוך על אמונה. וכן על שם קושיות וקוצה באלו כגון הדיעה והבחירה, ומי שיש לו עיניים יראה שאין יכולים להבין התירוץ כלל בשכלנו.
על כן אין לנו נכנס בזה כלל דרס קושיות כאלו. רבי נחן בעצם, ומי שיש לו שכל כלשהו, יראה שתרוצו ולא כלום, וכו' וכו' וכו'. מה שרבי נחמן פה בעצם ניסה לגרום לחבורת מפורטמים שהייתה סביבו להבין, יש פה עוד הסבר ארוך על העניין הזה. רבי נחמן אמר להם, אתם יודעים, אתם צריכים להאמין, להאמין, אי אפשר, אין לזה תרוץ בשכל, אין לזה תרוץ בשכל, אתם צריכים להאמין, להאמין, כי אין לזה הסבר בשכל. רבי נחמן בעצם ניסה לגרום להם להבין שהם מטומטמים נגד השכל. אין בעיה שתשאר מטומטם, רק לפחות תדע שאתה מטומטם. תדע שאתה מטומטם, אין בעיה. אתה רוצה להיות מטומטם, יש לך בחירה חופשית, לפחות רק תדע שאתה מטומטם. אל תחשוב שאתה חכם. אל תחשוב שהיהדות שלך מבוססת על איזה שכל גדול. תבין שהיהדות שלך מבוססת על טמטום גדול. אין בעיה, אתה יכול לקרוא לזה אמונה, אתה יכול לקרוא לזה אמונה נגד השכל, מה שאתה רוצה, אבל תדע שמצד האמת, אם היה לך שכל, לא היית מאמין ביהדות ובאלוהים היהודים ובתורה. תדע את זה. רבי נחמן מסביר להם. תראה, כי רבי נחמן לא יכל לבוא להגיד להם, תקשיבו, אתם מטומטמים וכל החוכמה שלכם זרקו אותה לפח, תתקדמו קדימה. לא יכל להגיד להם כזה דבר, כי לא היו מקשיבים לו. הם לא באמת מחפשים את האמת, הם מחפשים להיות צודקים. אז רבי נחמן, מה עשה? היה חכם. כמו עם הבן מלך, עם הבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו. רבי נחמן אמר, מה אני אסביר להם שהם משוגעים? בוא נעשה את זה בהפוכה, בוא נשחק את המשחק, בוא נהיה כמוהם. ואמר להם, תקשיבו, אני עכשיו אראה לכם איזה אמונה גדולה יש לי. אני אסביר לכם שכל היהדות כולה זה דבר מטופש, שכל הקונספט של אלוהים ברא את העולם הוא דבר מטופש ושקרי, כי יש פה דבר ויפוכו זה לא יכול להיות. עכשיו אני אגיד לכם להאמין. ורבי נחמן רצה שהם יכווינו בשכל של עצמם שהאמונה שלהם היא נגד השכל. כי בתכלס, בפועל, אין אף אחד בכדור הארץ פה שיכול להאמין נגד השכל. אין דבר כזה להאמין נגד השכל. אתה לא יכול להאמין נגד השכל. אין אפשרות. אין דבר כזה להאמין נגד השכל. רבי נחמן, מה שהוא רצה שיקרה, שהמטומטמים האלה ישתמשו בשכל שלהם, ובסוף יגלו את אלוהים האמיתי, כן? אבל כדי לגרום לזה לקרות, הוא קודם כל חייב לזעזע עליהם את אמות הבניין. אז מה הוא עשה? הוא לקח את הדברים הכי בסיסיים ביהדות, הכי בסיסיים לנושא בריאת העולם, מסביר לך שכל ההסברים האלה על בריאת העולם זה שטות מוחלטת ברמה השכלית. אומר לך, אתה יכול להמשיך להאמין, אני אפילו מעודד אותך להאמין, כן, כן, תאמין, תאמין, כן, תאמין, במרכאות, אבל תדע לך שזה נגד השכל. והוא אומר לך, תקשיב, כל התירוצים שיש בספרה מקובלים, אל תחשוב שזה אמיתי, כי הרבה פעמים שיש לבן אדם דתי שאלות באמונה, עכשיו הוא אומר, כן, תראה, אבל המקובלים חקרו את זה. והגיעו למסקנות, בכל זאת נשארו דתיים. היה להם, הרי הגאון מווילנה היה גאון גדול, בכל זאת נשאר דתי. עם כל הגאונות של הרמב״ם היה גאון גדול, בכל נשאר דתי. אבל רבי נחמן אמר לך, תקשיב, אתה לא קולט, אם היה לך טיפה שכל, היית קולט שכל התירוצים שלהם זה קשקוש, שמקסימום אפשר לעשות ממנו חביתה, אפילו חביתה אי אפשר לעשות מהקשקוש הזה. רבי נחמן רצה לערער להם את האמונה העיוורת שלהם. הוא רצה להסביר להם, תקשיבו, אתם תפסיקו לא את האמונה העיוורת. רבי נחמן רצה לערער להם את הטמטום שלהם. תפסיקו לחשוב שאתם הולכים אחרי חבורת אנשים חכמים. תפסיק לחשוב שהגאון מווילנה היה חכם, או שהרמב"ם היה חכם. אולי היה לו איזה חוכמה באיזה נושא, כן? אבל לומר שבנושאים האלה הוא הבין, אין דבר כזה. בנושא האמונה, בנושא האלוהים, הם לא הבינו, כי הם שיקרו. כי היחיד, הצדיק היחיד בסדום היה רבי נחמן, כי כולם אמרו שיש תירוצים. למה? וצריך להתבונן בזה טוב, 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 טוב. למה רק רבי נחמן אמר שאין תירוצים לשאלה הזאת? למה? מה הסיבה? כי כולם פחדו. כי הרמח"ל, הרמב"ן, בזה טוב, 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 טוב. למה רק רבי נחמן אמר שאין תירוצים לשאלה הזאת? למה? מה הסיבה? כי כולם פחדו. כי הרמח"ל, הרמב"ם, לא יודע, רבי משה קורדובר, או כל הרבנים הצדיקים, הארי, כל החכמים, גם אלה שהיו לפניהם, כן, רבי שמעון, משה, כל החכמים האלה, הם פחדו לומר את האמת, כי הם ידעו שאין להם אמונה. למה הם ניסו לתרץ את השאלות האלה בשכל? למה? כי הם ידעו שבאמת אין להם אמונה. כי רבי נחמן אמר, אני אסביר לך שהאמונה היהודית הדתית היא נגד השכל הגמור, שהיא שטות מוחלטת מצד השכל, שהיא הטמטום הכי גדול בעולם מצד השכל, אבל אני אאמין בכל זאת. למרות שהוא בכלל לא האמין, כן, רבי נחמן היה בכלל בשכל אחר. רבי נחמן אמר שאין בכלל שום שאלה, כי יש לו שכל אחר, אבל
אבל אותם נוכלים, הארי, כל שאר החברים האלה, הם היו נוכלים. למה הם היו נוכלים? כי הם פחדו להגיד את האמת שלהם אמונה. הם פחדו. ולכן הם ניסו בכל מחיר לתרץ את זה עם השכל. למה הם ניסו כל כך לתרץ את זה עם השכל? הם יכולו להגיד, תקשיב, יש שאלות, ואין לנו תשובה. אין לנו תשובה. לא, מה פתאום אין לנו תשובה? הדת שלנו היא דת מבוססת, יציבה, חכמה. מה זאת אומרת אין לנו תשובה? מה, וכי אנחנו מטומטמים, וכי אנחנו משוגעים, חס וחלילה, חס ושלום, אנחנו חכמים, גדולים, צדיקים, קדושים, עליונים. ולכן הם ניסו לתרץ את זה עם השכל, ורבי נחמן אמר, תדע לך שגם אותם חוכמולוגים שניסו לתרץ את זה עם השכל, מצד אמת התירוצים שלהם אינם כלום, למבין קצת. אם טיפה עליך שכל, היית קולט שמרמים אותך. כל הדת הזאת זה מרמה אחת גדולה, אם טיפה עליך שכל, היית קולט שמרמים אותך, למה מרמים אותך? כי כל הבסיס של היהדות הוא שקר אחד גדול. כל הרעיון שאלוהים צמצם את ברת העולם זה עצמו שקר. זה שטות מוחלטת. אבל אם רק טיפה עליך שכל, היית מבין את זה. עכשיו מה לעשות שאתה עד כדי כך מטומטם, שגם את הטיפה שכל הזה אין לך. ודע שיש שני מיני אפיקורסות. יש אפיקורסות שבא מחוכמות חיצוניות, ועליו נאמר ודע מה שתשיב לאפיקורס, כי האפיקורסות הזאת יש עליה תשובה. כי זאת האפיקורסות במחוכמות חיצוניות, זה בימים מותרות מבחינת סביבת כלים. כי מחמת ריבויון משתבוע כלים, משם תבוע קליפות כידוע. וחוכמות חיצוניות באים משם, אין משבירת כלים, מותרות פסולת הקדושה, מועצת אדם, יש מותרות וכו' וכו'. ועל כן מי שנופל לאפיקורסות הזאת, אף שבוודאי צריך לברוח ולהימלט משם, אף על פי כן, מי שנופל לשם, אפשר למצוא לו הצעה לצאת משם, כי יוכל למצוא שם את השם יתברך, אם מבקשו ודרשו הוא שם, כי מאחר שם באים משבירת כלים, כן, יוכל למצוא שם אלוקות ושכל אשר בקושיות, שם במטרות, וכו' וכו'. ועל כן אפיקורסות יש לה תשובה, ועליו נאמר, ועל מה שתשיב לאפיקורס רבי נחמן, עכשיו פה הוא עושה משחק, אומר לך, אתה יודע, יש בעולם שני סוגי אפיקורסות. יש אפיקורסות שאפשר לעזור לבן אדם ולהוציא אותו ממנה, שזה השאלות הרגילות. השאלות הרגילות, כל מיני שאלות, כל מיני קושיות, על תורה, על הדתיים, שאלות, שאלות, אפשר למצוא לכם תשובות. ורבי נחמן בעצם בא לרמז להם, תקשיבו טוב, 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 טוב. על היהדות שלכם, רבי נחמן בא לרמז, זאת אומרת, תקשיבו טוב, טוב. על היהדות שלכם יש שני סוגי שאלות. יש שאלות שיש עליהן תשובות, ויש שאלות שאין עליהן תשובות. עכשיו, כביכול רבי נחמן אמר, תדע לך שיש שני סוגי אפיקורסים, לאחד אפשר לתת תשובות, לאחד לא. אבל בעצם רבי נחמן אמר פה משהו נוסף, אמר, תדע לך שכל האמונה שלך כולה, יש עליה שני סוגי שאלות. יש שאלות שאפשר למצוא להן תשובות, ויש שאלות שאי אפשר למצוא להן תשובות. שגם מה שתרצה לדוח למצוא תשובות. ורבי נחמן רצה שהחבורת כסילים הזאת תפעיל את שכלה, מה שהם לא עשו ולא עושים עד עצם היום הזה, רצה שהחבורת כסילים הזאת תפעיל את שכלה, והקלטו שכל היהדות שלהם שהם משתחצנים, שזה הכי חכם והכי גאוני והכי גאוני, רבי נחמן אמר, תקלטו, הדת שלכם מבוססת על דברים שהם האבסורדים הכי גדולים שקיימים עלי אדמות. כאילו, הטמטום הכי גדול בעולם זה לומר שאלוהים בראת העולם. מתוך כל הטמטומים בעולם, אם צריך לדרג אותם, הטמטום הכי גדול בעולם זה לומר שאלוהים בראת העולם. כי זה הכי נגד השכל, לומר שהוא אין סוף, שצמצם את עצמו ונשאר אין סוף, זה הכי, הכי שיגעון בעולם, הכי משוגע בעולם. זאת אומרת, הרי מה הרבנים אומרים? לא, מה ההסתברות שהעולם נוצר מעצמו? לא הגיוני. אנחנו נביא היגיון הגיוני שאלוהים ברא את העולם. כן, כן. זה הדבר הכי לא הגיוני בעולם שאפשר לומר. כי אם היית מבין מה זה אלוהים, היית מבין שלומר שאלוהים ברא את העולם זה הדבר הכי לא הגיוני בעולם. ומאחר שהם טיפשים, הם לא חוקרים, אז הם בסדר, אז הם חושבים שהם חכמים גדולים. כי המשוגעים, אבל הם משוגעים, בטוחים שהם חכמים גדולים, כן? אבל רבי נחמן אומר, תדע לך שיש פה עוד מין אפיקורסות. והם החוכמות שאינן חוכמות. תכף נסביר פה את העניין. אלא מחמת שהם עמוקים, והם משיגים אותם, ומחמת זה נראים כחוכמות. כמו למשל, שאחד אומר סברה שקר, מחמת שאין עמדן, על ידי זה נדמה שאמר סברה וחוכמה גדולה, אף שבאמת אומר סברה כלל. כן, יש כמה מבוכות אצלם חקירים, שבאמת אינם חוכמה, וקושיות בטלים מעיקרה, אך מחמת שהם בשכל אנושי להשפעם, על ידי זה נדמה לחוכמות וקושיות. ובאמת אי אפשר לשב אלו קושיות, כאלו קושיות של האפיקורסות הזאת, אלו קושיות בקורסות הזאת, באים לחלל הפנוי, ששם בתוך חלל הפנוי, אין אלוקות, והכן הקושיות, אי אפשר בשום אופן למצוא להם תשובה. רבי נחמן אומר, תדע לך, יש שאלות שאין אפשרות בשום אופן למצוא להם תשובה.
כי לא רוצה שם גם השם יתברך, אם כן הפנוי. על האפיקורסות הזאת נאמר, כל בעיה לא ישובון, כי אין שום תשובה על האפיקורסות הזאת. מאחר שבא מחלל הפנוי שמשם צמצם אל הפותו כביכול. שימו לב. רבי נחמן אומר, כי אין שום תשובה על האפיקורסות הזאת. עכשיו, כביכול רבי נחמן לא ידבר על האפיקורסות, אבל על מי רבי נחמן ידבר? על הדת. על האמונה באלוהים, רבי נחמן אומר, תדע לך, יש שאלות קשות על האמונה שלך, שאין שום דרך בעולם למצוא תשובות לשאלות, על ידי היינו, אתה מטומטם. רבי נחמן לוקח את הפומפה, הולך לאותו אדם דתי שמתפלל, איפה שהוא שם את התפילין על הראש, רבי נחמן לוקח את הפומפה, עושה לו, טק, אתה מטומטם, עם החותמת, מטומטם, ככה הולך ודופק להם על הראש. התפילין שבן אדם שם על הראש, זה סימן לטמטום. הוא מטומטם. למה מטומטם? כי הוא מאמין בדבר נגד השכל. הוא מטומטם. עכשיו, למה הוא מטומטם יותר גדול? כי הוא אפילו לא מבין שהוא מטומטם. זה הצרה יותר גדולה. כי רבי נחמן, לפחות מבחינה פורמלית, כן, רבי נחמן היה חכם. אבל לפחות מבחינה פורמלית, רבי נחמן לא היה מטומטם, כי הוא הבין בפורמלי. זאת אומרת, רבי נחמן הפורמלי לא היה מטומטם. למה? כי הוא אמר, אני מבין שזה נגד השכל, ובכל זאת אני עושה. אבל הם לא מבינים בכלל שזה נגד השכל, הם משוגעים בלי לדעת שהם משוגעים. ולא רק זה, יותר גרוע, הם גם חושבים שהם חכמים גדולים. עוד יותר, מוסיפים חטא על פשע. אבל עכשיו אנחנו נסביר פה משהו מעניין, כי פה רבי נחמן אמר דבר והיפוכו. מה הוא אמר דבר והיפוכו? מצד אחד הוא אמר שיש פה שאלות קשות שאין להם תשובה וכו' וכו' וכו', אבל מצד שני רבי נחמן אמר, ומחמת זה נראים כחוכמות. רבי נחמן אמר שהקושיות בטלים מעיקרה, על ידי זה נדמים לחוכמות וקושיות. אבל לכאורה, למה רבי נחמן דיבר ככה? רבי נחמן יכול להגיד, זה חוכמות וקושיות, ואין להם תשובה, אבל אנחנו מאמינים נגד השכל. למה רבי נחמן אמר שזה רק נדמה כחוכמות? למה שיש פה קושיה מאוד רצינית, כאילו, על השכל הקטן, שבא מחוכמות חיצוניות, רבי נחמן אומר, הוא לא אומר שזה רק נראה כחוכמות. זאת אומרת, על הלוגיקה הקטנה, הוא אומר, זה חוכמה. אבל הקושיות הכי גדולות, רבי נחמן אומר שרק נדמים כחוכמות. מה זאת אומרת? הרי זה הקושיות הכי קשות בעולם, אז איך אתה אומר שזה רק נדמה כחוכמות? איך זה יכול להיות? שזה בעצם שאלה, תחליט, האם זה חוכמות או שזה החוכמות הכי גדולות? זכות רבי נחמן בסופו של דבר אמר שצריך להאמין, אוקיי? לפחות מבחינה פורמלית. אז מה אכפת לך? אז תגיד, נכון, זה חוכמות מאוד גדולות, יש פה שאלות מאוד גדולות, חוכמות אמיתיות. אבל אנחנו בכל זאת מאמינים. מה הבעיה? למה אתה צריך להגיד שזה רק נדמה כחוכמות, שזה רק לא באמת חוכמות, שקושו בטלים מעיקרה? איך רבי נחמן יודע שהקושיות בטלים מעיקרה? הרי אמרת שאין לך תשובה, אמרת שאין בזה שכל. לומר, כי רבי נחמן אמר, לא רק שאין לזה תשובה, אלא שהקושיות בטלים מעיקרה, שבכלל אין שאלה. זאת אומרת, יש שכל כל כך גדול שבכלל אין בו שום שאלה. אז רגע, אבל איך אתה יודע? אבל אמרת שאין בזה שכל. כי לומר שאין שום שאלה מעיקרה, זה בעצם לומר שיש שם אימא של שכל. לא רק שיש שם שכל, אלא שיש שם את השכל הגדול ביותר, שבכלל אין שם שום שאלה. יש פה דבר והיפוכו. ומה שרבי נחמן בעצם מרמז פה, זה שקודם כל תבינו את הפרדוקס, ותבינו שאין שום תשובה. ושכחו מהשיגיון של האלוהים ושברת העולם, כי לא יכול להיות שהוא ברת העולם. מה? אם הוא אין סוף, איך הוא צמצם את עצמו? איך יכול להיות? כאילו, כרגע הוא אין סוף או לא? אם הוא לא אין סוף, אז הוא לא אלוהים. ואם הוא אין סוף, אז הוא לא ברת העולם. תחליט, או שהוא אין סוף, ואז גם כרגע, ואז הוא לא ברת העולם גם כרגע, או שאולי יש עולם, ולא הוא ברא אותו, כן, אבל לא יכול להיות שיש גם עולם וגם אלוהים. לא יכול להיות שיש גם עולם וגם אלוהים. מי שרוצה הוכחה לכך שאין אלוהים, כל דבר זה הוכחה שאין אלוהים. איזה זה שקיים משהו, זו הוכחה שאין אלוהים. למה? כי אם קיים משהו שהוא לא אלוהים, זה אומר שיש משהו שהוא לא אלוהים. אז אם יש משהו שהוא לא אלוהים, אז אלוהים הוא לא אינסופי. הוא לא אינסופי בצורה מוחלטת. כי אם אלוהים היה אינסופי בצורה מוחלטת, ממלא את הכל. אז איך יש משהו שהוא לא אלוהים? מכך שיש משהו שהוא לא אלוהים, מכך אפשר להוכיח שאין ישות שהיא אינסופית. מכך שקיים משהו שהוא לא אלוהים, מכך שקיים עולם לדוגמה, מכך שאני מדבר, מכך שאתה עצמך קיים, זה הוכחה שקיימת ישות שהיא לא אינסופית, קיימת ישות מצומצמת, ואם כן אתה יכול להוכיח שאין ישות שהיא רק אינסופית. כי אם קיים שני דברים, אז אין לנו ישות שהיא אינסופית לגמרי, לא יכול להיות, כי עובדה שיש עוד משהו חוץ ממנה.
אז קודם כל רבי נחמן אומר, תבינו את הסיפור הזה שכל הקונספט של אלוהים בראת העולם, שיש אלוהים, בכלל זה לא נכון, אין בכלל אלוהים, מה זה אלוהים? אין דבר כזה ישות אינסופית, כי עובדה, שיש ישויות סופיות. אבל רבי נחמן מרמז, כי השאלה, אני שואל את זה, למה רבי נחמן אמר שצריך להאמין? כאילו מה, נגד השכל, מה העניין? מה, רבי נחמן היה מטומטם, רבי נחמן היה החכם הכי גדול בעולם, מה זאת אומרת? וכבר הסברתי שאמונה אמיתית פירושו השכל שיש מעל השכל, כן, שרבי נחמן תכף אמר שישראל עוברים על הכל עם אמונה, שרבי נחמן מדבר על עם ישראל, הוא בעצם מדבר רק על מי שזכה להיות יהודי. כי רבי נחמן אומר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. רק מי שזכה להבין את השכל של החלל הפנוי, רק הוא בכלל נקרא ישראל. אבל בכל מקרה, מה שבעצם רבי נחמן פה מרמז, זה אומר להם, תקשיבו, אנחנו לא חבורת נוכלים כמוכם, כי אתם כל כך נוכלים, שאתם מאמינים במשהו שהוא נגד השכל, ואתם אפילו לא מבינים שהוא נגד השכל, כן? רבי נחמן אומר, תדע לך שבאמת יש פה שכל מאוד גדול, מאוד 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 גדול, שכל כל כך גדול, שאפילו החוכמות הכי גדולות בעולם, זה בכלל רק נראה כחוכמות. הקושיה בכלל בטלה מעיקרה, אלא מה? שאתה מטומטם, אתה לא מבין את זה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך שבצד האמת יש פה שכל, שכל מאוד גדול, מה שנקרא במקומות אחרים, השכל הנקנה. שכל מאוד גדול, שאתה באמצעותו אין בכלל שום שאלה. למה? כי אם בן אדם יבין את השאלה עד הקצה שלה, היש והאין יתחברו אצלו. ואם היש והאין מתחברים, אז אין שום שאלה. מלכתחילה אתה מבין שהשאלה בכלל לא קיימת, כי בכלל יש והאין זה אחד. אבל רבי נחמן פה בעצם רצה לרמוז להם, צאו מהטמטום. קודם כל, תחקרו את האמונה שלכם. תנסו להבין ליקוטי מורן חלק א' תורה סמרדן. קודם כל תבינו את השאלה. אחרי שתבינו את השאלה, תכברו באלוהים. צאו מהחשיבה של אלוהים בראת העולם. אחר כך, תתבוננו, אז תגלו שהכל אחד. ואז תכירו את אלוהים האמיתי, שהוא כמובן לא צריך לעשות מצוות, וכו' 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 וכו'. לכן רבי נחמן רמז, שמצד אחד הוא אומר שצריך להאמין נגד השכל, אבל מצד שני הוא רומז ואומר לך, תקשיב, אבל זה לא באמת שאין שם שכל, כן? אלא זה הטמטום הכי גדול, השאלות האלה בכלל הטמטום הכי גדול בעולם. עכשיו, אם מישהו אומר כזה דבר, למה אתה אומר? למה אתה שצריך אמונה? מה אכפת לך? לא, אנחנו מרומז, תדע לך שהדברים האלה, ברור שיש שם שכל, זה בכלל האמת. האמת היא שבכלל לשום שאלה. אבל אין מי ש... אין חכם שיתרץ שם את הקושייה. זאת אומרת, אתה, מה שרבי נחמן אומר, אין שם חכם שיתרץ את הקושייה, הוא בעצם בא לומר, אתה לא מספיק חכם כדי להבין שאין שאלה. זה בעצם משהו בא לומר. ולכן רבי נחמן אומר שתדע לך שמצד האמת בכלל, הדבר הזה הוא בטל מעיקר. כי בוודאי שיש שם שכל, ואם אתה תחקור, אתה תגיע לשכל האמיתי, ואז אתה תבין מה זה אלוהים באמת. רק ישראל, על ידי אמונה, עוברים על כל החוכמות, ואפילו על אפיקורסות הזאת, הבא מהחלל הפנוי. כי הם מאמינים, והשם יתברך בלי שום חקירה וחוכמה. רק באמונה שלמה. עכשיו, כאשר רבי נחמן מדבר על ישראל, הוא כמובן מתכוון רק למי שהגיע לארץ ישראל, שזה בעצם כביכול דבר והיפוכו. כי רק אחרי שאתה מגיע לארץ ישראל, רק אז אתה נקרא ישראל. כן, אז מה זאת אומרת על ידי... יש פה בעצם בחינה אחת. רבי נחמן בעצם בא להגיד על ידי השכל, השכל איננו נקרא ישראל. זה נקרא ישראל, השכל העליון. הוא נקרא ישראל, והם מאמינים בהשם יתברך בלי שום חקירה וחוכמה. מה הכוונה בלי שום חקירה וחוכמה? הכוונה בלי שום שכל של העולם הזה. כי בשכל של העולם הזה דבר והיפוכו לא מסתדרים. או שיש אלוהים, או שאין אלוהים. זאת אומרת, או שאלוהים הוא אין סופי כרגע, ואם כן אין עולם, או שיש עולם, ואם כן אלוהים הוא לא אין סופי. ואם אלוהים הוא לא אין סופי, אז אלוהים הוא לא אלוהים, כן? זה השכל של העולם הזה. אבל ישראל... מה זה נקרא ישראל? רבי נחמן אומר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. ובאיזה הקשר הוא אמר את זה? הוא אמר את זה בהקשר של משה רבנו שלא זכה להגיע לארץ ישראל. רבי נחמן אומר, תדע לך שמי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל, אבל משה רבנו לא זכה להגיע לארץ ישראל, לא זכה להיות יהודי. לכן רבי נחמן במקום אחר, שזה בעצם מה שהכוונה היא, הכוונה היא שמשה לא זכה לדעת את התשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. ובמקום אחר בליקוטי מוהר, רבי נחמן מבאר שמי שיעשה את מה שיעשה, בחלק פט רבי נחמן מבאר את זה, הוא יזכה למה שמשה בחייו לא זכה. זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך, תדע לך, גם משה רבנו זה לא פסגת השלמות.
כי גם פה יש דברים שהוא לא זכה אליהם, ובן אדם צריך לעשות אותם ולזכות אליהם. שזה בעצם למצוא תשובות לשאלות שבאות מחלת התנאים. כי אם משה היה מוצא את התשובה לשאלות שבאות מחלת התנאים, הוא לא היה כותב ספר כל כך מטופש, שנקרא החמישה חומשי תורה, התורה, כן? כי זה ספר מאוד מטופש, זה ספר שכולו כעל... על קונספט של נפרדו, של טוב ורע ומצוות ועבירות ושכר ועונש, זה מאוד מטופש, כי הוא שכל מאוד, מאוד קטן. כי משה עצמו גם היה לו משהו בג בחשיבה. כי אלוהים הרי אמר לאדם הראשון, לפחות לפי מה שמשה סיפר, אמר לו, תקשיב, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. אוקיי, ואדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת אדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע? הכוונה, אדם הראשון השתמש בשכל שלו, של הנפרדות, ואמר, זה טוב וזה רע. ואחרי שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, המצווה של לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע עדיין נשארה. אז זאת אומרת, אלוהים אומר לך, תקשיב, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. אז אכלת, אז מה זה אומר? שאתה צריך להמשיך לאכול ממנו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עכשיו, משה המשיך לאכול מעץ הדעת טוב ורע. למה משה המשיך לאכול מעץ הדעת טוב ורע? כי כל הספר שלו מבוסס על עץ הדעת טוב ורע. כל הספר של משה אומר, תדע לך, זה טוב וזה רע, זה מותר וזה אסור, זה טמא וזה טהור. שזה נקרא עצבות. רבי נחמן אומר, כל המצוות שאדם עושה בששת ימי החול הם עצבות, הם בכלל נקרא עצבות, כי אתה בפרספקטיבה של תמיד טהור כשר פסול מותר אסור, כן? אבל אם משה היה איש אמת, הוא היה אומר, רגע, רגע, אבל אם אלוהים אמר שאסור לאכול מעץ הדעת טוב ורע, אז גם עכשיו אסור לאכול מעץ הדעת טוב ורע, גם עכשיו אסור להגיד זה טוב וזה רע. אבל אז במילה הוא לא היה מקשקש את הקשקוש של החמישה חומשי תורה, כן? בכל מקרה, לכן רבי נחמן אמר שישראל, כי ישראל פירושו היהודים. יהודי פירושו מי שזכה להגיע לארץ ישראל. רבי נחמן אומר, רק מי שמגיע לארץ ישראל, דהיינו רק מי שזוכה לשכל שגם משה רבנו לא זכה אליו. כי מה משה לא זכה? משה לא זכה להגיע לארץ ישראל. משה לא זכה עוד יהיה מהדרכך. משה לא זכה לראות את אלוהים. רבי נחמן אומר, רק מי שזוכה למה שמשה לא זכה, רק מי שרואה את אלוהים, מה זה נקרא לראות את אלוהים? רק מי שבשכל שלו מבין מה זה אלוהים. אלוהים זה החיבור של כל ההפכים. רק מי שבשכל שלו מבין את האחדות, רק הוא נקרא יהודי. ואז אם אתה יהודי, זה לידי אמונה, אתה עובר את כל החוכמות, אם כבר הסברנו. זה לא אמונה, מה שנקרא אמונה אצל הדתיים או אצל הברסלבים הנאיבים, כן? שגם נאיבים זה קרדיט מאוד גדול לתת להם. כי האמונה שלהם זה שקר, כאילו אומרים לו, תקשיב, יש פה איזה שאלה. הוא אומר, לא, אני מאמין, אני שקרן. מה זה אני מאמין? זה לא יודע, הוא אומר לך שהוא מאמין. כמו שהוא שקרן, אני שקרן. מה שונה השקר של הדתיים מכל שקר אחר? מה הוא שונה? כל שקרן, איך בעיקרון, איך בעולם שלנו חושפים שקרים? איך חושפים שקרים? ולא אומר לך איזה סיפור, אז אומר לו, רגע, אבל הסיפור שלך לא נכון, אבל תראה, יש פה סתירות. אז מה המסקנה? אם מישהו מספר לך סיפור, ויש בסיפור הזה סתירות, שמוכיחות שהסיפור הזה לא קרה, מה המסקנה? שהבן אדם הזה שקרן, שהוא שקרן, שהוא נוכל, שהוא... אבל מה הדתיים עושים? יש סיפור של משה סיפר להם סיפור. משה סיפר סיפור הלימודים, אלוהים ברא את העולם, וכו' וכו', סיפר סיפור. אז אתה אומר, רגע, אבל יש פה שאלה, איך יכול להיות שהוא ברא את העולם? אבל אם יש בכלל אלוהים, אם יש אלוהים, אז איך בכלל יש עולם? אם יש אלוהים שהוא ישות אינסופית, אז איך בכלל יש עולם? אז מה הדתיים אומרים? לא, אנחנו מאמינים. זה אנחנו לא מבינים. אז אתה לא אומר את זה, אנחנו לא מבינים. ואתה שקרן. לא שלא מבינים, אנחנו מבינים שאתה משקר. כי תארו לעצמכם שבן אדם הולך ברחוב, ומישהו בא ומספר לו איזה סיפור ומנסה לסחוט ממנו כסף. אז הוא אומר, רגע, אבל אתה משקר אותי. הוא אומר לו, לא, אני לא משקר אותך. זה האמת, תאמין לי, לעתיד לבוא אתה תבין. כי זה אחד מהטמטומים הכי גדולים. איפה נשמע שבן אדם יסכים לחיות חיים שלמים בשקר, בגלל שהוא מאמין שבעולם הבא הוא יקבל תשובה? הרי מה גורם לבן אדם לחשוב שבעולם הבא הוא יקבל תשובה? כי הוא חושב שהתורה נכונה, כן? אבל אתה לא מבין שהתורה לא נכונה. אתה קודם כל צריך להבין שהיא נכונה, ואחר כך להגיד, אבל בתורה כתוב שאני אקבל תשובה. כן, אבל מאוד יכול להיות שהתורה שלך לא נכונה, וגם בעולם הבא לא תקבל תשובה, כאילו. אין תשובה. למה שתקבל תשובה בעולם הבא? אתה לא מבין שיש פה שקר, אתה לא מבין שעובדים עליך? כאילו עובדים עליך, מרמים אותך, אלוהים לא קיים בכלל. למה אלוהים לא קיים? למה התפיסה הדתית של אלוהים לא קיימת? למה אלוהים הדתי? אלוהים הדתי לא קיים. שלכן אני אומר אלף פעם, שאלוהים הדתי הוא בכלל לא אלוהים, הוא השטן, כן? אבל למה אלוהים הדתי לא קיים ולא יכול להיות קיים?
כי התפיסה הדתית של אלוהים היא לא שגויה, כי לא יכול להיות שאין סוף יצמצם את עצמו, ושעכשיו הוא יהיה מצומצם. למרות שזה גם לא ברור איך אין סוף צמצם את עצמו, כי אם הוא יכול לצמצם את עצמו, זה אומר שהוא לא אין סוף. אם הוא יכול לצמצם את עצמו, אז הוא לא אין סוף. איך אין סוף יכול לצמצם את עצמו? או שהוא אין סוף או שהוא לא אין סוף. אם הוא אין סוף, איך הוא צמצם את עצמו? זה דבר מבוכו. כל הקונספט הזה הוא קונספט משובש, כל הקונספט של היהדות. ולכן רבי נחמן לא מדבר על האמונה הזאת של הכסילים, רבי נחמן מדבר על השכל שמעל השכל, שזה נקרא לצורך העניין, תבואי תשובי מראש אמנה, מה זה מראש? מהשכל הראשון, שהוא השכל שמעל השכל, זה נקרא אמונה. רק אחרי שיש לך את השכל, את כל השכל שבעולם, אתה חושף את כל השקרים, רק אז אתה מקבל את האמונה האמיתית, שזה נקרא השכל הנקנה, הוא נקרא אמונה, כן? לזכור טוב טוב. כשרבי נחמן אומר אמונה, הוא מתכוון לשכל העליון שנמצא מעל כל השכלים. וזה נקרא אמונה. וכשרבי נחמן אומר שיש עולם אמונה, שגם הוא יש לו אמונה, רבי נחמן אומר באיזה מקום, תדע לך שיש עולם אמונה, שגם הוא, עולם האמונה הזה, גם הוא יש לו אמונה באלוהים. מה הכוונה? מה זאת אומרת? הכוונה היא שתדע לך שגם מעל האמונה, גם שם יש אמונה יותר גדולה. זאת אומרת, גם אחרי שתשיג את השכל שמעל השכל, גם אז יש לך שכלים עוד יותר גדולים, מה שנקרא מקיפים דעתי כסתימה. השכלים שמעל השכל, למה? כי זה אומר, אנשים לא רוצים לשמוע את זה, כן? אבל הכוונה היא שתדע לך שגם את אלוהים מישהו ברא. למרות שיש אלוהים ראשון, כן? אבל מישהו גם ברא אותו. לכן יש עולם אמונה מעל עולם אמונה. כי אחרי שאתה מגיע לאין סוף, עכשיו יש אין סוף מעל אין סוף. מה זה נקרא מקיפים מעל הזמן? הכוונה שתדע לך שמישהו ברא את הבורא, ומישהו ברא את הבורא, ומישהו ברא את הבורא, ומישהו ברא את הבורא עד אין סוף. זה נקרא מקיפים מעל הזמן, שגם מעל הזמן, גם באין סוף יש מקיפים, יש עוד מקיף, עוד אין סוף, עוד אין סוף. יש אין סוף גדול מאין סוף, דהיינו יש אלוהים גדול מאלוהים, גדול מאלוהים, גדול מאלוהים, עד אין סוף. זה, אנשים לא אוהבים לשמוע שמגלים להם שרעים שלהם, זה שקר. אבל מה לעשות? זאת האמת. האמת היא שמישהו ברא את אלוהים, ומישהו ברא את אותו אלוהים, וכו' וכו' וכו', עד אין סוף. ואף על פי כן, יש אלוהים אחד, אבל הוא לא דתי ולא יהודי. יש בזה עמקויות שצריך להבין אותם. קודם כל שבאדם יבין מי הוא, אחר כך שיבין מי זה אלוהים הדתי, אחר כך שיבין מי זה אלוהים האמיתי, ואחר כך שימשיך להתקדם קדימה, מי ברא את אלוהים הראשון. כי הם מאמינים בהשם יתברך בלי שום חקירה וחוכמה, רק באמונה שלמה. כי השם יתברך ממלא כל עולמות וסובב כל עולמין, נמצא שהוא כביכול בתוך כל העולמות, וסובב כל העולמות, וצריך להיות הפרש, כביכול, שאם לאו, אם כן הכל אחד. אך על ידי בחינת החלל הפנוי, בתוכו ברק מרבה, נמצא שהחלל הפנוי מקיף את העולם, השם יתברך שהוא סובב, מסובב על החלל הפנוי, ועל כן שהחלל הפנוי ממלא, אין הוא כל הבריאה, אין הוא שמסובב, ובאמצע המפשיד, על הפנוי וכו' וכו'. והנה, על ידי אמונה, מה שבעיקר רבי נחמן עושה כאן בתורה סמכתלת, זה בעיקר דבר אחד. להסביר לדתיים למה האמונה שלהם היא שקר מוחלט מצד השכל. זה מה שהוא עושה. עכשיו תאמין מה שבא לך, אבל לפחות אתה שאתה שקרן. אין בעיה של שקר, אבל לפחות תדע שאתה שקרן. תפסיק לחשוב שאתה הולך אחר השכל. כי הרבנים המחבטים אומרים לך, המחזירים את שואה, אומרים לך, שכל, שכל, אנחנו נוכיח לך בשכל, שכל. רבי נחמן אומר, צא מזה. השכל אומר הפוך מהאמונה מהתפיסה שלך. אם היה לך קצת שכל, אני מבין קצת. אם היה לך קצת שכל, היית מבין שאתה מטומטם. קצת שכל וקצת הרבה להיות אמיתי, כן? קצת, קצת תהיה אמיתי ואתה תגלה כמה אתה נוכל. ורבי נחמן פה מנסה קודם כל שיפול להם האסימון, שיקלטו שיש שאלות על הדת היהודית, על התפיסה הדתית של אלוהים, שהם שקר מוחלט מצד השכל. אחר כך אתה רוצה להאמין, תאמין, לא מבקשים איתך, אבל קודם כל תבין שמה שאתה מאמין בו זה הפך השכל המוחלט. תבין שאתה משוגע לכל דבר ועניין. אתה יכול לבחור להיות משוגע, כן? אבל תבין שאתה משוגע, תבין שבשכל השפוי, שאתה מבין קצת, אם טיפה יש לך שכל, אתה קולט שכל הסיפור הזה של אלוהים ברא את העולם, זה השטות הכי מוחלטת שיכולה להיות אי פעם. השיגעון הכי גדול בעולם זה הדבר הזה, כי אין שם שום שכל בדבר הזה, שום שכל. לומר שאלה אם בראת העולם, מצד השאלות שיש על הנושא הזה, אין שם שום שכל, שום שכל בדבר הזה. והנה, על ידי אמונה שמאמינים שהשם יתברך ממלא כל עולם, מסובב כל עולמין, מאחר שהוא סובב, שאם כן שגם החלל הפנוי טמא,
על כן הם עוברים על כל הרוחמות, כי יודעים שבוודאי אי אפשר למצוא להם תשובה, אבל באמת למיתו בוודאי יש שם, על ידי, אך על ידי חקירות נשקעים שם, כי אי אפשר למצוא שם את השם יתברך, שהוא בחיכר, שהוא בחיכר אחר לפנוע, כי צריכים להאמין שהוא סובב, ובוודאי שם גם מלכותו. על כן ישראל נקראים עבריים, על שם שהם עוברים באמונתם על כל החוכמות, ואפילו על החוכמות שאינם חוכמות. רק תתרכזו, אם רבי נחמן אומר שישראל עוברים על כל החוכמות, ואפילו על החוכמות שאינם חוכמות, זאת אומרת שעל החוכמה הגדולה יותר הוא אומר שהיא לא חוכמה, כל שכן שהחוכמה התחתונה יותר היא לא חוכמה, כן צריך לזכור את זה, צריך לזכור טוב טוב את הדבר. הנה הפיקור זאת השנית, ועל כן השנית ברך נקרא לא העבריים, לשון העבר הנהר, הצדדים, וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, ועל כן בוודאי מזה הפיקור זאת השנית, בוודאי צריכים להיזהר יותר ולברוח ולהימלט משם לבלי לעת ולהבין מדבריהם. רבי נחמן אומר, חס וחלילה, חס ושלום, אל תחקור את הנושאים האלה, אל תחקור אותם, אל תחקור אותם. מה עושה בן אדם שאומרים לו אסור? עושה דווקא את מה שאמרו לו. על עיקר מה רבי נחמן אמר שאסור, הוא דווקא עיקר. למה רבי נחמן מסביר, אם כל כך אסור לחקור את הנושא הזה, אז למה אתה מסביר אותו? תשתוק, תשתוק, שלא יחקרו אותו. אם בסופו של דבר אתה אומר שצריך להאמין באלוהים בלי שכל, אז תגיד, תדעו לכם שצריך להאמין באלוהים בלי שכל, וזהו. מה, למה אתה כל כך מסביר למה צריך להאמין באלוהים בלי שכל? כי אמונה באלוהים זה נגד השכל. כי תדע לך שהאמונה שלך הדתית היא נגד השכל, היא נגד ההיגיון. ועכשיו תאמין בלי שכל. למה, למה? אתה לא מבין שזה לא אנושי? מי יכול להאמין נגד השכל? אין דבר כזה שבן אדם יאמין נגד השכל. זה לא אנושי, זה לא הגיוני. אז למה אתה כל כך מסביר את הדבר? רבי נחמן אמר, אסור ללמוד ספר חקירות. והוא התחיל להגיד, אסור לך ללכת לשם, אסור לך ללכת לשם, אסור לך ללכת לשם. מה רבי נחמן רצה להגיד? לך תבדוק, כי מי אומר שאני צודק? אולי אני בוחל. עכשיו, המטומטמים שהם מטומטמים מטבעם, ושהם לא מחפשים את האמת, אם רבי נחמן אמר שאסור לקרוא, אסור לקרוא. אבל רבי נחמן התדר אותה, כי מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, תדע לך, יש דברים שהם סוד, ולעתיד לבוא יתגלה הסוד. ומה אחד מהסודות שרבי נחמן אמר שלעתיד לבוא יתגלה? אחד מהסודות זה שהרמב״ם, שאנשים מחזיקים ממנו שהיה חכם גדול, רבי נחמן אומר, לעתיד לבוא יגלו שהוא היה אפיקורוס גדול, או אתאיסט גדול. כך רבי נחמן כותב בספר אורח חיי מורנו שיחות הרן, כך רבי נחמן כותב. ולמה רבי נחמן אמר את הדבר הזה? כי רבי נחמן רצה שתהיה חכם ותגיד, מה פתאום? למה, מי זה רבי נחמן בכלל שהעיז לדבר על הרמב״ם? הרמב״ם היה צודק. רבי נחמן רצה לאתגר אותך, המחלוקת מגביה את האדם. רבי נחמן עשה מחלוקת בינו לבין. למה רבי נחמן אמר שכל התשובות של כל החכמים בספרים זה אינם כלום? למה? מה, אתה מעודד אנשים לאפיקורסות? למה? הרי בסופו של דבר אתה אומר שצריך להאמין נגד השכל. אז מה אכפת לך אם הוא חושב שיש שכל? למה רבי נחמן אמר שצריך להאמין נגד השכל דווקא? אם מישהו מאמין והוא חושב שהשכל שלו צודק, עוד יותר טוב. מה, אתה מנסה לערער לו את האמונה באמצעות השכל? ואז הוא אומר לו, אני חושב שהשכל שלו צודק, עוד יותר טוב. מה, אתה מנסה לערער לו את האמונה באמצעות השכל? ואז הוא אומר לו, לא, לא, אבל תמשיך להאמין עם שכל? מבינים את העניין? כי אם מישהו מאמין עם שכל, מה אכפת לך שהוא מאמין עם שכל, אתה אומר שצריך להאמין אפילו בלי שכל. אתה צריך להאמין אפילו בלי שכל. אז מה אכפת לך שמישהו מאמין עם שכל? למה אתה טורח להסביר למה כל התשובות של הרבנים הם שטות? למה אתה טורח להסביר? והתשובה היא שרבי נחמן לא אמר שצריך להאמין אפילו בלי שכל. רבי נחמן אמר שצריך להאמין רק בלי שכל. אם רבי נחמן היה אומר, תדע לך שאפילו אם תגיע לשאלה של התשובה, תאמין. אז רבי נחמן מוכל כמו כולם, כן? רבי נחמן לא אמר, צריך להאמין אפילו בלי שכל. רבי נחמן אמר, אתה חייב להאמין נגד השכל. קודם כל תבין למה זה נגד ההיגיון. קודם כל תבין למה לומר שאלוהים ברא את העולם זה השקר, השיגעון הכי גדול בעולם. ועכשיו, אחרי שהבנת את זה, עכשיו תאמין נגד השכל, כי זה נקרא אמונה. אמונה פירושו שאתה מבין שזה לא הגיוני, שאתה מבין שזה שטות, שאתה מבין שזה שקר, שאתה מבין שזה טירוף חולני לומר שאלוהים ברא את העולם, עכשיו תאמין, ועכשיו נראה אותך מאמין. ובעצם אף אחד לא יכול להאמין, ולכן כל בעלי הישבות והיינו יעזבו את הדת המטופשת של היהודים, ואחר כך יחפשו את האמת וכו' וכו', עד שיכירו את האלוהים האמיתי, שזה כבר עניין אחר. אבל התלמידים של רבי נחמן שלא היו חכמים גדולים, כמו כולם, כן? כי זה הכל שם, זה קונספט של שקרים, כן? אז הם לא היו חכמים גדולים. אז אמרו, כן, רבי נחמן אמר, לא לחקור, אז אנחנו לא חוקרים.
מה לא לחקור? למה לא לחקור? תסתכל בשכל שיש בכל דבר. רבי נחמן אמר שבן אדם צריך להסתכל ברמזים של ים החוכמה שהחכם מרמז לו. רבי נחמן אומר, יש דברים שאני לא יכול להסביר לך אותם. אתה חייב להבין אותם מעצמך. אם אתה לא תבין אותם מעצמך, אתה תישאר מטומטם. רבי נחמן אומר, בפרט בדברים של מסירות נפש. בפרט בדברים שקשה לעשות, אני לא אגיד לך לעשות. לא רק שאני לא אגיד לך לעשות, אני אגיד לך, אל תעשה. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, תדע לך, שאם אני אומר לך, אל תבוא אליי בראש השנה, אני אוסר עליך מכל מקום, אל תבוא אליי בראש השנה, אתה צריך בכל זאת לבוא לראש השנה. רבי נחמן עוד דבר אמר, אם אני אומר לך, בדבר של מסירות נפש, אל תעשה אותו, אני אוסר עליך, אסור לך, זה מסירות נפש, אל תעשה, תעשה אותו בכל זאת, כי אני רוצה שתעשה אותו. מה זה נקרא להיות בראש השנה אצל רבי נחמן? פירושו למצוא תשובות לחלל הפנות. רבי נחמן אוסר עליך, אבל ברור שהוא רוצה שתעשה. עכשיו אם אתה מטומטם, זה נקרא בחירה חופשית. ישיר למשה יום אחד מדעתו. אם אתה מטומטם, אז אתה אומר, טוב, רבי נחמן אמר שאסור לחקור, לא נחקור. אסור, מטומטם. אתה אומר, אני יש לי אמונת חכמים גדולה. זה לא שיש לך אמונת חכמים גדולה, זה שיש לך טמטום מאוד גדול, כן? אתה פשוט מאוד מטומטם, אתה מפחד לחקור. ומי אמר בכלל שמה שרבי נחמן אומר זה נכון? מי אמר? אולי רבי נחמן אמר שזה, שצריך להאמין וצריך לכפור. מי אמר? מה, אנחנו פה חבורת שקרנים אוכלים? כי אם יש הוכחות על התורה שלנו שהיא לא נכונה, אז יאללה, זרוק אותה לפח. מה אתה ממשיך להאחז בקרנות המזבח? צא מזה. אבל רבי נחמן ברור שהוא רצה שתחקור, ולכן רבי נחמן אסר עליך לחקור כדי שיהיה לך בחירה חופשית, ואתה תגיד בכל זאת אני אחקור, כי זה מסירות נפש. כי משה רבנו שלא היה לו מסירות נפש, הוא אמר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך, אני רוצה למצוא את התשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. מה אלוהים אמר? לא אני אדם בחי, אתה לא יכול לראות אותי. אז מה משה עשה שהיה לוזר פחדן? מה משה עשה? משה אמר, טוב, לא אני אדם בחי, נגמר, לא צריך, אי אפשר. למה? כי במסירות נפש הוא לא היה מוכן ללכת קדימה. הוא נשאר לעמוד מרחוק, הוא לא נכנס אל העם אפילו, הוא נשאר לעמוד מרחוק. אבל אם היה לו מסירות נפש אמיתית, אז אמרו, בסדר, מה הבעיה? אז אני אמות למען קידוש השם, מה הבעיה? וזה איזשהו בעיה. אחדה, רבי נחמן ממשיך פה, אחדה. אם יש צדיק גדול שהוא בחינת משה, כי ביהדות משה נחשב לצדיק הכי גדול. אז רבי נחמן לא רצה להגיד להם, תקשיבו, משה רבנו שלכם היה מטומטם. אז הוא אמר, לכם רבי נחמן תמיד דיבר, אם אתה תהיה צדיק כמו משה, מה המשמעות של משה? מה משה מייצג בתפיסה הדתית? בתפיסה הדתית משה מייצג את אותו אחד שראה את אלוהים. זה בעצם הייצוג של משה. משה מייצג את זה שראה את אלוהים. שרבי נחמן אומר, בגוף ראשון, הוא לא היה כמו חבורת המטומטמים שאחריו שמאמינים לו, כן? הוא דיבר עם אלוהים ישירות. למרות שגם הוא לא דיבר עם אלוהים ישירות, כי הוא רק ראה את התחת של אלוהים. כי מה אלוהים אמר לו? נראית את אחוריי, את פנה לא תראה. זאת אומרת שהוא לא באמת ראה את אלוהים. אבל הוא האמין, גם הוא היה טיפש. כן, אבל בכל מקרה, המשה מייצג את זה שתקשר ישירות עם אלוהים. אז רבי נחמן, לכן שרבי נחמן תמיד אומר, משה, הוא בעצם מתכוון לומר, אם אתה תגיע לדרגה שבה אתה מתקשר ישירות עם אלוהים, לא באמצעות מתווכים ושליחים, אז מה אז? הוא צריך דווקא לעיין בדברי האפיקורסות האלה. ואף שאי אפשר להשבם כנ"ל, על כל זה על ידי עיונו שימיין שם, הוא מעלה משם כמה נשמות שנפלו ונשקו בתוך האפיקורסות הזאת. כאילו מבוכות וגושות של האפיקורסות, באים מבחינת שתיקה, מאחר שאין שכל, כאילו היה לידי דיבור, אין תגעו כל הדברים, והדיבור הגבול, אבל בחלל הפנוי שהוא מקיף, כי בכל אין שם שום דיבור, ואפילו שכל בלאותיות, ועל כן כל המבוכות מבחינת שתיקה, כמו שמשה שאל, רבי תחבי עקיבא, זאת אומרת, זכרה, ישיבו לשתוק אחלה במחשבה, שהוא למעלה מן הדיבור, ועל כן אתה צריך לשתוק על שאלה ושקול מבחינת על המחשבה, שאין דיבור יושב אותה. ורבי נחמן אומר, השאלות שיש שם הן בחינת שתיקה, וצריך להאמין ולשתוק, ועל כן אסור להיכנס לשם, אלא כי אם צדיק שהוא בחינת משה. כי משה הוא מבחינת שתיקה, שנקרא קורת פה, שהוא למעלה מן הדיבור. וכן הצדיק צריך דווקא להם שם להעלות את הנשמות, כן? אז קודם כל רבי נחמן פה מרמז, שלמרות שאמרתי לך שאסור, אבל תבין שמצד האמת צריך להעיין שם. למה צריך? מי אמר צריך? רבי נחמן אמר רק צדיק גדול צריך. כן, כן, אבל כל אחד ואחד צריך להיות צדיק גדול, כן? זאת אומרת שכל אחד בשלב כזה או אחר צריך להעיין שם.
והמהות של הצדיק הגדול, למה הוא צדיק גדול, לפחות לפי הפשט, למה הוא צדיק גדול? כי הוא יכול לאיים שם ולהישאר באמונה. זאת אומרת שאם אתה לא מסוגל לאיים שם ולהישאר באמונה, אז אתה לא צדיק גדול. אתה לא צדיק גדול. זאת אומרת שכל אותם צדיקים במרכאות, חכמים, קדושים, אלימים, כמו הארי וחבריו, שכביכול נחשבים לצדיקים גדולים, בכלל לא היו צדיקים. בכלל לא היו צדיקים. למה לא היו צדיקים? אפילו משה לא היה צדיק. למה? כי הם לא נכנסו לשם עם השכל, עם האמונה. זאת אומרת, הם נכנסו לשם עם השכל. זאת אומרת, הם עדיין לא הגיעו לדרגת אמונה. זאת אומרת שהרמח"ל והארי וחבריו, שתרצו את הנושאים האלה, הם בכלל לא היו צדיקים. כי צדיק אמיתי זה מישהו שמבין שזה נגד השכל, ואף על פי כן מאמין. שמצד האמת מאמין לזכור, מאמין זה לא טיפש, כן? מאמין פירושו שיש לו את השכל האמיתי שהוא יודע ששכל, זה נקרא מאמין. אבל הם עוד היו בשכל התחתון, הם אפילו לא קלטו שמה שהם אומרים זה בכלל שקר, כי הם היו כל כך מטופשים, שאפילו להבין שמה שהם אומרים זה שקר הם הבינו בכלל. ופה רבי נחמן מביא את הנושא של, משה. שאמר לו שמשה עלה לשמיים, לפחות בסיפור, כן? כי משה לא עלה לשום מקום. אז שמשה עלה לשמיים, אז מה שמסופר, מה שהוא אמר לו, הוא שאל את אלוהים, רגע, למה צדיק ורע לא רשע וטוב לו? כן? כי משה היה אפיקורס לא קטן, משה חשב שאלוהים הוא רשע. אז הוא אומר לו, רגע, למה צדיק ורע לא רשע וטוב לו? למה? זה לא אומר לו שתוק, ככה עלה במחשבה לפניי. רבי נחמן אומר, לכאורה, מה בעצם הוא יותר אצלו? מה זאת אומרת שתוק ככה לנו מחשבה לפניי? רבי נחמן אומר, שתוק ככה לנו מחשבה לפניי, הכוונה היא שתבין שהמשה שהיה מטומטם, הוא כפשוטו שתק, אמר, טוב, ככה אלוהים אמר, אני מאמין, שתוק, ככה לנו מחשבה לפניי. משה היה מטומטם, אמר, כמו שאלוהים אמר לו, מה אלוהים אמר לו? אלוהים אמר לו, אני רוצה לראות אותך, אמר לו, אי אפשר, אמר, טוב, אני שותק. רצה להיכנס לארץ ישראל, רצה ערך הפיים, רצה עתיק הסתימה, רצה את השכל הזה. אלוהים אמר לו, אל תוסף, לא אוסיף, כן? הוא שאל את אלוהים שאלה. אלוהים אמר לו, שתוק, ככה היה במחשבה לפני, ככה אני רוצה. שתק, כי משה היה טיפש, כן? אבל רבי נחמן מסביר, כי הוא לא המשיך לשאול, מה זאת אומרת שתוק ככה היה במחשבה לפני? למה, מה קרה שאני אשתוק? מי אתה בכלל? מה השכל שלך? מי ברא אותך? מה זאת אומרת שתוק ככה היה במחשבה לפני? צריך לזות, מה אתה מפחד מאלוהים? הרי אתה שווה ערך אליו בכלל. אנשים נלחצים פה בסיפור, אבל הם לא קולטים שאלוהים רק עושה לך פה ניסיון, המלך עשה חומות. אבל המלך רוצה שתנצח את החומות, לא רק שהוא עשה את החומות, הוא רוצה שתיכנס לתוך החומות. כי אם אין אנשים שכל בקודקוד, הרי מי גורם לי לרצות לשאול את אלוהים שאלה? הוא עצמו, אז ברור שהוא רוצה שאני אשאל אותו, למרות שהוא גורם לי לא לרצות, ברור. ברור שהוא אומר לי, אל תשאל, אל תשאל, ברור שהוא רוצה שאני אשאל. בכל מקרה, אבל משה לא היה לו את האומץ לשאול את אלוהים, כי לא היה לו עזוד הקדושה, הוא היה נקניק, מה שנקרא. מלכות בלות ההגעה, לא עזוד בסדרה אחרה, היה לו את הגאווה. עזוד, מה זה גאווה? גאווה זה נקרא עזוד בסדרה אחרה. משה היה גאוותן מאוד גדול, הוא עדיף להישאר קיים, הוא עדיף לחיות, להישאר קיים, מאשר לחקור את האמת. כי אם הוא לא היה מפחד, אבל רגע, אני רוצה לחקור את האמת בכל מחיר, בכל, לא משנה, גם אם זה יעלה לי בחיים שלי, אני מוכן. אבל משה, לא אבל רבי נחמן פה מסביר ששתו ככה עלה במחשבה לפניי, הכוונה היא שתבין שיש שכל גדול יותר. זה הכוונה, שתבין שמצד האמת זה בכלל אחד. שמצד האמת, לא מצד האמונה השקרית של הדתיים, מצד האמת שהם בכלל אפילו לא מבינים את זה. הם עדיין חושבים בכלל שיש... הם לא, בכלל לא הגיעו להבנה הזאת, כי הם עדיין מאמינים באיזה אליל. רבי נחמן אומר, תדע לך שמצד האמת, זה בכלל אחד הדבר הזה. עכשיו, מה הדבר הכי קשה בעולם? מה הפעולה הכי קשה בעולם? מה הדבר שהכי קשה לעשות בעולם? הדבר שהכי קשה לעשות בעולם זה לא לעשות שום דבר. הדבר הקשה ביותר לעשות זה לא לעשות כלום. מה הדבר שהכי קשה לעשות? לא לחשוב על שום דבר. מי מסוגל לא לחשוב על שום דבר? אי אפשר לחשוב על שום דבר. מה זאת אומרת? תמיד חושב על משהו, כן? גם אם אתה חושב על מקום ריק. זה מקום ריק, אבל אתה יודע, חושב על משהו. מה הדבר הקשה ביותר בעולם? לא להיות קיים. מי יכול לגרום לעצמו לא להיות קיים? מי יכול לגרום לעצמו לא לרצות? מי יכול לגרום לעצמו לשתוק?
הדבר הקשה ביותר בעולם זה לשתוק. עכשיו, מה אלוהים אמר לו? מה לפי מה שרבי נחמן מבאר, אלוהים אמר לו? שהוא שאל אותו שאלות, אמר לו, תשתוק. אבל מי יכול לשתוק? מה זה לשתוק? לשתוק פירושו, אל תשתמש בשכל שלך. מי יכול לא להשתמש בשכל שלו? אין אפשרות להשתמש בשכל. כי אם בן אדם אומר, טוב, אלוהים אמר לי לשתוק. אבל רגע, ולכן אני אשתוק. מה אתה עושה? אתה משתמש בשכל. כשאתה אומר, אלוהים אמר לי לשתוק ולכן אני אשתוק, מה אתה בעצם עושה? אתה לא שותק, אתה בעצם משתמש בשכל. לשתוק פירושו, לזרום עם עצמך. זה נקרא לשתוק בלי שום שכל. לא להיות שיפוטי לעצמך. עכשיו, אם באינסטינקט שלך זה לשאול, זאת אומרת שלשתוק מה פירושו, לשאול. אנשים לא מבינים את זה. כי אם אתה אומר, אם אתה מנסה לשנות את עצמך, זה נקרא שאתה לא שותק. אם אתה רוצה לשאול ואתה לא שואל, זה נקרא שאתה לא שותק. אתה נקרא שאתה מתחיל להתחכם, אתה עושה פה חוכמות, אתה לא שותק, אתה משתמש בשכל. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שהשתיקה זה הדבר הקשה ביותר בעולם. ואלוהים אמר לו, תשתוק, שזה בעצם אתגר אותו עוד יותר. אבל איך אני יכול לשתוק? רבי נחמן אומר, אשר נתן חוכמה בהמה, מלאכה גדולה להיות כמו בהמה. הדבר הקשה ביותר בעולם זה לא להשתמש בשכל. אתה צריך את כל השכל שבעולם כדי לזרוק את השכל. לא כמו המטומטמים שיכולים לזרוק את השכל, זה להמשיך להיות דתיים, כן? לזרוק את השכל פירושו, שתהיה חכם כל כך גדול, עד כדי כך שבשכל שלך תבין שהכל אחד, ואז ממילא לא יהיה לך שום שכל. כי אם אתה משתמש בשכל כדי לזרוק את השכל, אז עוד לא זרקת אותו. אבל אם הפכת להיות חכם אמיתי, אז אתה לא צריך להתאמץ כדי לזרוק את השכל, פשוט אין לך שכל, אתה פשוט מבין שזה אחד. אז קוראים שאין לך שכל, כן, אבל באמת ברור שיש לך שכל. ודע, ומה זה נקרא מעלה את הנשמות? שרבי נחמן אמר מעלה את הנשמות, מה הכוונה מעלה את הנשמות? הכוונה היא שהשאלות האלה, איך מעלים את הנשמות? מה זה נקרא נשמות? נשמות הכוונה היא התגלות של הבורא בבריאה, זה נקרא נשמות. יש פה הרבה משמעויות מה הכוונה אתה מעלה את הנשמות. הכוונה בפשיטות, שעל ידי שבן אדם לא מפחד, אלא ממשיך, כי בתוך כל אחד ואחד רבי נחמן אומר, מה זה תחיית המתים? שבחינת משה שבך תחיה. מה זה משה? משה זה הדעת. זאת אומרת שכל אחד ואחד צריך לעיין בחלל הפנוי, ולעבור אותו באמצעות בחינת משה שיש לו. כי כל אחד יש בתוכו את בחינת משה, כן? כל אחד יש בתוכו את אלוהים. לאלוהים יש תשובה לשאלות האלה, כן, כי הוא השכל הגדול ביותר. אבל כל אחד בתוכו יש את אלוהים. זאת אומרת שאתה יכול עם השכל של אלוהים שיש בך, להיכנס לתוך החלל פנים ולצאת בשלום, אין שום בעיה. רק שתדע במה להשתמש, תנסה להשתמש בשכל של אלוהים, לא בשכל שלך. ועל ידי שהאדם מעמיק שם וחוקר בחלל הפנוי, על ידי כן הוא מעלה את הנשמות. זאת אומרת, בסופו של דבר, הוא את כל השכלים המצומצמים, הוא מקשר אותם לשורשם. זה הכוונה, ולא להתעמק בזה בעיקר, כי זה לא באמת משנה אם הוא מעלה את הנשמות, לא מעלה את הנשמות. אפשר להעמיק בזה, אבל זה לא עיקר העניין. העיקר הוא שבן אדם, אני אתן עוד דבר, רבי נחמן אומר, פעם אחת רבי נחמן אמר שצריך שבן אדם יהיה לאמונה פשוטה כמו שיש לילדים ונשים. ופעם אחת אחרת רבי נחמן אמר שתדע לך שגם לילדים קטנים יש חקירות וכפירות ואפיקורסות. למה? כי כל מחשבה ומחשבה שיש בעולם היא כפירה. ילד קטן שאומר לאבא שלו, אבא הוא כופר. למה? כי הוא בעצם עושה נפרדות בין אבא שלו לבין מה שלא אבא שלו. זה כפירה. כולם כופרים. וכל הכפירות בעולם נמשכות מתוך החלל הפנוי. מהשכל המצומצם שלא מצליח להבין את האחדות, משם נמשכים כל הכפירות. ולכן גם ילדים קטנים הם מצד האמת הם כופרים גדולים. כולם כופרים בעולם. כולם. גם עכשיו שאני מדבר זה גם הם כפירה. למה זה כפירה? אני בעצם מצמצם, אני בעצם אומר שרק מה שאני אומר זה נכון כביכול, ושההפך לא נכון, ולא כנקרא צמצום, ולא כנקרא כפירה. וכשהצדיק מאיים שם, זאת אומרת, כאשר אדם חוקר את הנושא הזה לעומקו, ומגלה את השכל האמיתי, אז בעצם הוא מעלה את כל הנשמות. מה זאת אומרת מעלה את כל הנשמות? הכוונה של כל השכלים המצומצמים, הוא מקשר לשורשם. שבפשוטו זה אומר, שכאשר הוא אומר את המילה אני, הוא מבין שאני ולא אני זה אחד. כשהוא אומר את המילה אתה, הוא מבין שאתה ולא אתה זה אחד. כשהוא אומר את המילה יש, הוא מבין שיש ואין זה אחד. כשהוא אומר את המילה אין, הוא מבין שאין ויש זה אחד. כן, זה הכוונה שהוא מקשר את כל הנשמות לשורשם. ודע, כי
כי מחלוקת היא בחינת בריאת העולם, כי עיקר בריאת העולם על דרך הפנוי, כי בלא זה הכל היה אינסוף, וכו' וכו'. וכן מבחינת המחלוקות, כאילו היו כל תלמידי חכמים אחד, לא היה מקום לבריאת העולם, רק לדי המחלוקת, ומחלקים זה מזה, וכל אחד מושך למקום אחר, על ידי זה בעצם נעשה נושא של בריאת העולם. מה שבעצם פה רבי נחמן מבאר, מה זה נקרא מחלוקת שבין החכמים? רבי נחמן לא דיבר על חז"ל, כן? כי חז"ל היו טיפשים בזיכרונם לברכה, הם היו הטיפשים של עם ישראל, והיהודים שהם עוד יותר טיפשים הולך והולכים אחריהם, כן? כשרבי נחמן דיבר על החכמים, הוא התכוון על החוכמה. רבי נחמן אומר, תדע לך, שהמזל שלנו הגדול, זה שיש מחלוקת בין החכמים. דרך אגב, יכול להיות שזה מזל גרוע, כן? יכול להיות שזה מזל נחס, אבל בכל מקרה רבי נחמן אומר, תבין שכל המהות של קיום העולם, זה בגלל שיש מחלוקת בין החכמים. מה זה נקרא מחלוקת בין החכמים? מחלוקת בין החכמים הכוונה מחלוקת בין החוכמות השונות. זאת אומרת, גם בתוך האדם עצמו, בוא ניתן דוגמה לבן אדם עצמו. בן אדם עצמו רוצה לעשות, רוצה משהו. למה הוא רוצה אותו? כי יש לו מחלוקת בתוכו בין החכמים. כי יש לו, אם האדם היה תמיד חכם בשלמות, אם האדם עצמו תמיד היה בשלמות מוחלטת, בחוכמה של שלמות מוחלטת, ממילא הוא תמיד היה חווה את האחדות, אז ממילא הוא לא היה רוצה שום דבר, הוא לא עושה שום דבר. אם אלוהים עצמו היה חכם מוחלט, אם אלוהים לא היה לו אפשרות להיות משוגע, אלוהים לא היה בורא את העולם. כי הוא היה אומר, רגע, אבל בכל מקרה בלי עולם זה טוב כמו עם עולם, אז למה לברוא את העולם? אבל בגלל שאלוהים משתגע, שזה נקרא מחלוקת שבין החכמים, זאת אומרת שבתוך אלוהים עצמו יש מחלוקת בחוכמה. שחוכמה אחת אומרת אין הבדל, חוכמה אחת אומרת יש הבדל, חוכמה אחת אומרת זה טוב, חוכמה אחת אומרת זה רע, בזכות זה יש עולם. כל הרעיון פה הוא די פשוט, שכל החוכמות שיש בעולם, כל האנשים שמתווכחים בעולם, שרוצים רצונות, שעושים פעולות, זה הכל בגלל שיש להם חוסר בחוכמה, שיש להם מחלוקת בין החכמים, שבחוכמות יש צמצומים, כי אם כל החוכמות בעולם היו מחוברות לשורשם, לא היה עולם. אם אלוהים היה מחובר לחוכמה של עצמו, לא היה, הוא לא היה בורא את העולם. אלוהים בורא את העולם כי הוא טיפש, הוא צורך העניין, כן? העולם הוא הטיפשות של אלוהים. רבי נחמן במקום אחר כותב שהעולם הוא החלום של אלוהים. אבל החלום זה נקרא מדמה, מבחינת המדמה, ומדמה זה בעצם שיגעון. זאת אומרת שהעולם זה בעצם השיגעון של אלוהים. ולכן לדוגמה בהינדואיזם, הינדואיזם, יש שם חשיבה שאומרת שכביכול אלוהים משתגע ואנחנו השיגעון של אלוהים ועכשיו אנחנו צריכים לרפא את אלוהים מהשיגעון שלו על ידי שנחבר את הדבר לשורשו. ובאמת הדבר הזה יש לו, יש לו באמת היבט נכון, כי באמת בפרספקטיבה מסוימת העולם הזה זה השיגעון של אלוהים. אלוהים נדפק לו השכל ועשה את העולם. למה? כי לפני בריאת העולם היה שכל מושלם ועכשיו היא נוצר פה הנפרדות שזה טמטום. כי אם בכל מקרה זה אחד, אז למה לבחור את העולם? בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, הפואנטה פה היא פשוטה, שתבין שכל המחלוקות שיש בין החכמים, העולם קיים בזכותם. אם לא היה מחלוקות בין החכמים, אם כולם היו מסכימים על הכל, אם כל הכוחות בטבע היו, אם האש והמים היו, היו בשלום אחד עם השני, אם כל היסודות, אם כל ה... כוחות היו מסכימים אחד עם השני, לא הייתה פה שום אינטראקציה. ובשורשו, אם המקום והזמן היו מסכימים אחד עם השני, לא היה זמן והמקום, דיינו לא היה עולם. אז רבי נחמן פה רק מבאר את, את העניין של כל ימיים גדלתי בין, בין החכמים, כל ימיים גדלתי בין החכמים, ואחר כך רבי נחמן פה כותב ודע שעל ידי הניגון של הצדיק שהוא מבחינת משה הוא מעלה באות ה. חלק א' תורה ס"ד אות ה עברנו. ודע שעל ידי הניגון של הצדיק שהוא מבחינת משה הוא מעלה את הנשמות מן האפיקורסות הזאת של החלל הפנוי שיפו לשעה. מה זה הניגון של הצדיק? בסיפור על בן מלך ובן שפחה שהתחלפו, אז רבי נחמן שם מספר שהחכם, האיש היער, הביא, למה הוא נקרא איש היער? כי כשהייתה את הסופה, אז במקום יישוב נעשה מקום מדבר, במקום מדבר נעשה מקום יישוב. כי איש היער, הוא גר ביישוב. אבל בגלל שכולם גרים מחוץ ליישוב, אז הם חושבים שאיש היער גר ביער. אבל הפוך, איש היער הוא הנורמלי בסיפור. בגלל שאתם משוגעים, לכן אתם קוראים לו איש היער.
בכל מקרה, אותו ישעיה הרבי לבן המלך שחשב שהוא בן שפחה, מי זה בן המלך שחשב שהוא בן שפחה? הכוונה אלוהים, הבחינת בן של אלוהים, שהשתגעה וחשבה שהיא עבד. זה נקרא בן המלך שחשב שהוא בן שפחה. הבן של אלוהים, הכוונה השכל המצומצם של אלוהים, שבמקום להבין שהוא בן המלך, במקום להיות מחובר לשורשו, הוא חשב שהוא בן שפחה. מה הוא הביא לו? הוא הביא לו את הכלי, שאם הוא ישים אותו לכל בהמה, היא תתחיל לנגן. זה מה שהוא הביא לו, שזה נקרא הניגון של הצדיק. מה זה הניגון של הצדיק? הניגון של הצדיק פירושו השכל של הצדיק. העצות של הצדיק זה נקרא הניגון של הצדיק. כי הצדיק יש לו שכל מסוים, שהוא מה שנקרא מנגן לך על המצפון. הוא גורם לכך שהאדם יחווה את כל המציאות בצורה אחרת. זאת אומרת, קידה, שכל חוכמה וחוכמה שבעולם יש לזמר וניגון, ומזה הזמר נמשך את החוכמה וכו', אפילו חוכמת אפיקורסות יש ניגון וזמר מיוחד וכו' וכו' וכו'. וכן במדרגה למדרגה, כי מבחינת החוכמה יש לזמר וניגון, עד ראשית נקודת הבריאה, יש לשם את האצילות, ואחר כך יש לאין סוף שמקיף את החלל הבנוי. ובוודאי גם שם יש בחינת חוכמה. רבי נחמן הנה פה כותב, תדעו לכם שגם באין סוף, שאמרתי שאין שם שכל, גם שם יש חוכמה. אך החוכמה שיש שם, אי אפשר לדבר להשיג אותה. כי אין סוף הוא השם יתברך בעצר וחכמתו, אי אפשר להשיג כלל. ואין שם רק בחינת אמונה, שהמנים בו יתברך שאורו אין סוף, וזה לא בכל מין ומקיף הכל. עכשיו, שימו לב לעניין. אם רבי נחמן, יש פה לכאורה שאלה. אם אתה לא הבנת, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אי אפשר להבין את אלוהים. אז אם אתה לא מבין אותו, איך החלטת שהוא הכי חכם, או לא הכי טיפש? מה שהיה בסיפור על המלך הענב, מה המלך אמר לחכם, שלמה הוא לא תקשיב, זה שהוא גיבור אני יודע, אני אתן לו את הקרדיט שהוא ברא את העולם, אבל זה שהוא איש אמת לענב, מי אמר שהוא איש אמת לענב? אולי הוא הכי שקרן והכי גאוותן. הוא אמר, זה אני יודע, אני לא יודע. עכשיו, פה היה שאלה רצינית, כי לכאורה, אם רבי נחמן אומר שאי אפשר לחקור שם, ושאין שם שום שכל, ואנחנו לא מבינים שום דבר, אז למה הוא כותב שגם שם בוודאי יש חוכמה? למה? כי מה, רבי נחמן אוכל? רבי נחמן יכול להגיד, ובוודאי שאנחנו לא יודעים, ולכן אנחנו נאמין. הרי אם בכל מקרה אתה אומר שצריך להאמין גם נגד השכל, אז תגיד, תקשיב, אנחנו לא יודעים אם אלוהים הוא הכי חכם או הכי טיפש, אבל אנחנו מאמינים. אנחנו לא יודעים אם יש שם שכל או לא. כאילו, על סמך מה רבי נחמן אומר שיש שם שכל? איך רבי נחמן אומר שיש שם שכל? הרי אי אפשר להבין את זה. וחוץ מזה, רבות דבר, רבי נחמן אומר, אי אפשר להבין את זה עכשיו, רק לעתיד לבוא תוכל להבין את זה. איפה רבי נחמן יודע שאפשר להבין את זה לעתיד לבוא? אם אי אפשר להבין את זה, כי אין שם שום שכל, אז למה לעתיד לבוא תוכל להבין את זה? על סמך מה רבי נחמן הגיע למסקנה שלעתיד לבוא יהיה אפשר להבין את זה? שזה בדיוק מה ששאלתי קודם, איך רבי נחמן אמר שהשאלות האלה בטלים מעיקר? מי אמר שהם בטלים מעיקר? אולי יש שאלות שאלהם תשובה, אבל בין אנחנו מאמינים, ולמה רבי נחמן התעקש לומר שהשאלות בטלים מעיקר? הוא יכל להגיד, תקשיב, יש שאלות, אין להם תשובה, ואנחנו מאמינים נגד השכל, למה הוא צריך לא חס וחלילה? אל תחשוב שאנחנו משוגעים, תדע לך שהשאלות בטלים מעיקר, רק שאתה לא יכול להבין את הנושא הזה, למה הוא אומר את הדבר הזה? ומי אמר לו שלעתיד לבוא יהיה אפשר להבין את זה? ולמה שלעתיד לבוא יהיה אפשר להבין את זה? ומי אמר לו שיש בין סוף חוכמה? אם אי אפשר להשיג ולדע את החוכמה, אז איך אתה אומר שיש שם חוכמה? ואיך אתה יודע שיש שם חוכמה אם לא היית שם? והתשובה לשאלה הזאת היא פשוטה, כן? כי רבי נחמן כמובן היה לו את השכל המקנה, הוא הבין את האמת, כן? אבל הוא בעצם, ולכן הוא בעצם אמר, תדע לך שמצד האמת אין שום שאלה כלל. ולכן רבי נחמן אמר, אני אסביר לך את השאלה, אני אסביר לך את האפיקורסות הגדולה ביותר של החלל הפנוי, אני דאג לוודא שאתה בעצם תבין שכל התורה שלך זה קשקוש מקושקש וכל זה שאתה חושב שלא יתברת עולם השטות הכי מוחלטת בעולם. אני אדאג לוודא שאתה תבין שכל מה שכל הרבנים כתבו בספרי המקובלים זה גם כן שטות ושקר מוחלט. כי רבי נחמן אמר, מי שיש לו אפילו טיפה שכל מבין שהם קשקשנים גדולים. כל כולם, כל החכמי ישראל, רבי נחמן אומר, עזוב, אם היה לך טיפה שכל היית בכולל שהם שם אותו מתאמן. כי התירוצים האלה לא מתרצים כלל, אין פה שום שכל. שאם בן אדם כותב בספר שלו דברים כל כך רחמים, ורבי נחמן אומר שהם טיפשים, הוא בעצם אומר שגם הרבנים האלה טיפשים, כן? לא צריך להיות גאון גדול להבין את מה שאמרתי עכשיו. אם רבי נחמן לוקח את הרמב״ם ואומר, תדע לך שלעתיד לבוא אתה תגלה שהרמב״ם היה אפיקורס טיפש. זאת אומרת שגם עכשיו הוא אפיקורס טיפש, לא לעתיד לבוא.
ברסלבים הם הכי מטומטמים בעולם. למה? כי מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, לעתיד לבוא אתה תגלה שאין לך בחירה. אבל כרגע שיש לך שכל, יש לך בחירה. אבל כרגע שאין לך שכל, יש לך בחירה. אבל עתיד לבוא, שיגדל השכל, אתה תבין שאין לך בחירה. עכשיו מה הטיפשים אומרים? למשל, למה הדבר דומה? בן אדם שבא לרופא, ואומר לרופא, דוקטור, יש לי מחלה. והרופא אומר, תקשיב, אתה תגלה, יום אחד יהיה לך שכל, אתה תבין שאין לך מחלה. אז אם הבן אדם הזה היה חכם, הוא אומר, רגע, אם הרופא אומר לי שמחר אני אגלה, שכבר עכשיו אין לי מחלה, אז כבר עכשיו אני יכול להתראה כאילו אין לי מחלה. אם מצד האמת, אם אני מחר אגלה שכרגע מצד האמת אין לי מחלה, אז למה אני אומר שלדנן כאילו אני חולה? אבל החולה שהוא מטומטם, הוא אומר, לא, מאחר שאני אגלה שאין לי מחלה, אז אני אתנהן כאילו אין לי מחלה. אבל כרגע אני חושב שיש לי מחלה, אבל אתה לא קודם שאתה משוגע. כי רבי נחמן אמר, המשוגע הוא משוגע, כי הוא לא מקשיב לעצות של החכם. רבי נחמן מסביר, תקשיבו חבורת הדיוטות מטומטמים, תקשיבו. לעתיד לבוא שיגדל השכל האנושי וייכנס המקיף של הבחירה והידיעה, אז אתה תבין שאין לך בחירה. וכל הסיבה שיש לך בחירה, זה רק בגלל שאין לך שכל. עכשיו, אם בן אדם יש לו טיפה שכל, אם בן אדם הוא מטומטם, אם הוא מטומטם אין לו שכל, אז הוא ממשיך להיות דתי כמו כסיל, כן? וממשיך לחשוב שיש לו גאווה ושיש לו בחירה וכו' וכו'. אבל אם בן אדם יש לו טיפה שכל, הוא ברגע, אבל רבי נחמן היה חכם. רבי נחמן אמר שזה שאני חושב שיש לי בחירה זה כי אני מטומטם. אז אם זה שאני חושב שיש לי בחירה זה רק בגלל הטיפשות, אז מה המסקנה האופרטיבית? שמצדנת אין לי בחירה. אז כבר עכשיו אין לי בחירה. אז מה זה הטמטום הזה להגיד? לא, לעתיד לבוא שנתבטא לי הבחירה, אז אני אתנהג כאילו אין לי בחירה. אבל אתה מבין שגם עכשיו אין לך בחירה. כאילו למה אתה מתעקש להישאר מטומטם? הרי החכם בא אליך, אומר לך, תקשיב, אתה יודע, מחר שיהיה לך שכל, אתה תבין שעכשיו אין לך בחירה. אז נכון שאתה לא מבין את זה, אבל תקשיב לחכם, אמר לך, אין לך בחירה. אתה לא רוצה להגיד, לא תמיד, תחקור. אבל אל תהיה מטומטם להגיד, כן, נכון, מחר אני אגלה שעכשיו אין לי, אבל עכשיו אני חושב שיש לי איזה אני אעשה. כאילו, מה, אתה עד כדי כך מטומטם? ואמונה יש לה גם כן זמר וניגון המיוחד לאמונה. וכמו שאנו רואים שאפילו לאמונה תקום, בדברי תורתם יש לכל אמונה של לקום זמר מיוחד וכו' וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, אותו הזמר מיוחד לאמונה, אותו הזמר הוא למעלה מכל הנגינות וכל הזמירות והניגונים, אבל זמר הזה וכו' וכו'. רבי נחמן בתורה רש פי בית שמדבר על הנושא של לחפש את הטוב שיש בכל דבר, שם גם רבי נחמן מדבר על הנושא של זמר. רבי נחמן אומר שלמצוא את הטוב שיש בכל דבר זה סוג של זמר. זמר פירושו צורת חשיבה, זה נקרא זמר. הרעיון הוא שהזמר של האמונה, והאמונה פירושו השכל הגדול ביותר בעולם, עוד פעם לא קוראים לזה אמונה, אצל המשוגעים זה נקרא אמונה, אצל החכמים זה נקרא שכל אמיתי, והדתיים זה נקרא אמונה, הם נקראים שיגעון. בכל מקרה רבי נחמן אומר, תדע לך שלכל דבר יש זמר, והשכל הגדול ביותר, השכל הנקנה, הוא גם יש לו זמר. מה הכוונה זמר? זמר הכוונה צורת חשיבה, צורת הסתכלות. שאם אתה תלך עם הצורת הסתכלות הזאת, בסופו של דבר אתה תעקוף את כל החוכמות שבעולם, כי הזמר של האמונה הוא גדול מכל הדברים שיש בעולם, מכל הזמר של כל החוכמות שיש בעולם. אז בעצם אתה תגיע לתשובות שבאות מהחלל, אתה תגיע בעצם לשכל שבו יש תשובות לכל השאלות, גם לאלה שבאות מהחלל הפנוי. זה הרעיון. והכוונה בפשוטו מה שזה אומר, שרבי נחמן במקום אחר כותב שאסור לשמוע נגינה ממנגן רשע. מה הכוונה אסור לשמוע נגינה ממנגן רשע? הכוונה היא שמצד האמת אסור לך להתחבר לשום שכל שקיים בעולם. כי כל שכל הוא בעצם סוג של נגינה. אלא מה? שאי אפשר לא לשמוע נגינה ממנגן רשע, כי המנגן הרשע נמצא בתוך האדם עצמו בכלל, כן? כי השכל של האדם הוא המנגן הרשע. בכל מקרה, בין כך ובין כך, העניין הוא ולעתיד לבוא שיהפוך לכל עמי שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, אז התקיים תבוא את השורי מראש המנה, מראש המנה דייקה, היינו מבחינת אמונה עליונה זו הנ"ל. הרעיון הוא שלעתיד לבוא בעצם יתגלה
הזמר של האמונה. מה זאת אומרת הזמר של האמונה? הכוונה של עתיד לבוא, זה לא מה שהטיפשים, הנחמנים, חושבים של למלמל, נחמן, הוא מה, חושבים שזה הזמר של עתיד לבוא. זה הזמר של הבתי משוגעים, כן? הם ממלמלים מלמולים, וחושבים שבזה הם יגלו. הזמר של עתיד לבוא פירושו, של עתיד לבוא אנשים יהיו יותר חכמים. התחילו לחשוב בצורה יותר חכמה. שימו לב למשהו מעניין. בסיפור המעשיות, בסיפור על הבעל תפילה, רבי נחמן כתב שהיו 10 כתות. והכת שהיה הכי קל לקרב אותם לאמת, למלך, מי היו? היו הכת של החכמים. עכשיו, מה זאת אומרת? איך הבעל תפילה, לכאורה, יש פה שאלה רצינית. אם יש אפיקורסות שבאות מאכל על הפנוי שאין להם תשובה, אז איך הבעל תפילה הצליח לקרב את הכת של החכמים? ולא רק זה, רבי נחמן עוד כותב, תדע לך שאת הכת של החכמים הכי קל היה לקרב. איך זה יכול להיות? ומי היו החברים הכי טובים של רבי נחמן? הכי טובים? האפיקורסים באומן. למה חלקו לרבי נחמן בזמנו? כי אמרו שהוא אפיקורס, מה הוא קשור לאפיקורסים? מה הוא קשור? אבל החברים הכי טובים של רבי נחמן היו אפיקורסים, כי האפיקורסים הם הרבה יותר קרובים לאלוהים מאשר הדתיים. למה? כי הדתיים הם מטומטמים, יש להם את האמונה המטומטמת שלהם, כן? יש להם אמונה מטומטמת, אלוהים זה שכל מאוד גדול, והם נמצאים בתחתית הסולם, בשגרון. הדרך היחידה של הדתיים להתקרב לאלוהים, זה רק אם הם יהפכו להיות יותר משוגעים ממה שהם. אם הם יצליחו לרדת לקצה האחרון של השיגעון, אז הם יכירו את אלוהים, כן? אבל בפועל זה לא קורה, בפועל הם מנסים את חכמים, והם לא מצליחים. אבל האפיקורסים הם בעצם הרבה יותר חכמים, הרבה יותר קל לקרב אותם לאמת מאשר את הדתיים המשוגעים. ובסיפור על המעשה מירב ובן יחיד, שם היו הרבה מניעות לבן של הרב, להתקרב לצדיק. ומה הייתה המניעה הגדולה מכולם? מה הייתה המניעה? מה היה הקש ששבר את גב הגמל שבגללו הרב זלזל בצדיק? שמה הם חשבו? שהצדיק הוא רשע. כי הסמך מם אמר, הסמך מם, היצר רע, אמר על הרב, אמר לו, תקשיב, הצדיק הזה נראית אותו עושה עבירה, מה אתה לא יודע, הצדיק הזה הוא בכלל רשע, הצדיק הזה הוא חילוני, הצדיק הזה הוא אתאיסט, הצדיק הזה הוא כופר, זה בכלל כפירות מה שהוא מדבר. והם נעדו שזה בכלל היה מהסמכמן, שזה בכלל היה יצר רע. כי איך רבי נחמן מתחיל בתורה א', רבי נחמן שם כותב, כי היצר רע מתחזה לך כצדיק. היצר רע מתחזה לך כצדיק. זאת אומרת, ועוד בא לך במצוות, אומר לך, יש מצווה, אבל לא, זה לא מצווה, זה בכלל עבירה. המצוות שלכם, של היהודים, שנדמה לכם מצוות, זה בכלל התחזות של היצר רע, כי רק על שם המושאל. נקרא תורת השם. רבי נחמן אומר, אסור לך להישאר בחלת מורות, כי אם היית חשוב שכבר הגעת, אתה תתקע בחלת מורות. רבי נחמן אומר, אסור לך להישאר בחלת מורות, אתה צריך לדעת שלמרות שנדמה לך שהגעת, לא ידעת בכלל, אסור לך להישאר בחלת מורות. ומה זה חלת מורות הנמוך ביותר בעולם? התורה של היהודים, כי הדרגה הנמוכה ביותר של עולם העשייה, זה התורה של היהודים, כי על שם המושאל נקרא תורת השם, רק השם המושל, וזו הדרגה הנמוכה ביותר שקיימת בספר, זו התורה של היהודים. הדרגה הכי משובשת, הכי רדודה בסיפור. ורבי נחמן אומר לך, תדע לך, שאסור לך להישאר שם, אסור לך להישאר בחלל התמורות, כי אתה בחלל התמורות. למה תמורות? מה זה תמורות? תמורות הכוונה שאתה ממיר, אתה עושה המרה בין דבר לדבר. אתה בעצם לוקח את תורת השם ממש, ואתה ברוב טיפשותך, אתה חושב שהספר שכתב אותו משה רבנו, שהוא בעצם הספר של תורת אלוהים. זה נקרא, לחלל התמורות אתה ממיר קודש בחול, אתה לוקח דברי אלוהים חיים אמיתיים, וחושב בטעות שהספר של המת, משה, כי רשעים בחיים קרוי מתים, אתה חושב שמשה שהיה רשע בחייו קרוי מת, כתב ספר, למה מת? כי אני לא אמא שכל, הוא בחור מסכן, מה לעשות? הלך במדבר, ראה איזה שיח מדבר אליו, מרוב קיבל מכת שמש, מה שנקרא, קיבל זאפ את השמש, וחשב שאלוהים מדבר אליו מהשיח. הוא היה בן אדם מטומטם, כן? לא היה חכם גדול, הבחור. ורשעים בחיים קרויים מתים. בכל מקרה, ואתה לוקח את השכל של אלוהים החיים וחושב בטעות שהספר המטופש הזה, החמישה חומשי תורה, אתה באמת חושב שזה השכל של אלוהים, שזה תורת השם, רבי נחמן אומר, זה רק על שם המושאל.
נקרא תורת השם, כי מחמת שאני שם לנו תורת השם, לכן אתה חושב שזה תורת השם. שזה נקרא חלל תמורות, זאת אומרת שכל בן אדם שחושב שהחומש זה תורת השם, הוא בעצם נמצא בחלל תמורות, והוא תקוע שם. הרבן אדם אומר, צא מחלל תמורות, היצר רע מתחזה אליך כמצוות, הוא רק גורם לך לחשוב שהתורה שלך זה מצוות, אבל זה בעצם שיא הסתנה. התורה של היהודים זה שיא הסתנה, זה הכפירה הכי גדולה, במקום להבין ש... הכל אחד מוחלט, ושאין הבדל בין יום כיפור לבין יום ראשון, יום שלישי, יום רביעי, ואין הבדל בין קודש לחול וכו' וכו'. במקום זאת, בשם אלוהים אתה עושה את צי הכפירות והפיקורסות. לא הגיוני, כן? ובכל מקרה, לעתיד לבוא, יתגלה הזמר של האמונה. מה הכוונה יתגלה הזמר של האמונה? הכוונה היא שלעתיד לבוא בעצם, תתחיל להיות צורת חשיבה חדשה בעולם. צורת חשיבה חדשה. התחילו לחקור, התחילו לבדוק, ולכן הקאט של החכמים היא הייתה הקאט שהכי קרובה. תזכרו כי את הקאט של החכמים היה הכי קל לקרב אותם למלך. כי מה שרבי נחמן לא סיפר, שגם את הקאט של התפילה, גם אותם היה צריך לקרב אלוהים, כי הם רק ניסו להתקרב. אבל מתוך כל העשר קטות, את הקד של החכמים היה יותר קל לקרוב לאלוהים מאשר את הקד של הקד של הבעל תפילה. כי, ולכאורה יש פה שאלה שאמרנו, איך הוא צריך לקרב אותם? הרי יש שאלות שלהם תשובה. אלא שיש את הזמר של הצדיק, את הניגון של האמונה. זאת אומרת שהצדיק יש לו שכל מסוים, צורת חשיבה מסוימת, שבאמצעותה הוא יכול להוביל את החכמים לראות את האמת. כי אלוהים ברור שזה אמת, כן? זה לא בית משובעים. והזמר של האמונה, הכוונה הזמר של השכל האמיתי, הוא יתגלה לעתיד לבוא, אנשים יותר חכמים, ואז ממילא הם יצליחו להתקרב לאלוהים האמיתי, שהוא ברא את האלוהים של היהודים, ולכן רבי נחמן בתורה ו' כותב, שלעתיד לבוא אנשים יחזרו בתשובה, על זה שהם הגשימו את רוממותו יתברך. זאת אומרת, הם תפסו את אלוהים בצורה מעוותת. הם חשבו שיש אלוהים, אבל הם הבינו אותו בצורה מעוותת. ולעתיד לבוא הם יבינו מי ברא את אלוהים, ואז בעצם הם יקלו מזה אלוהים האמיתי. בעצם הם לא יגשימו את אלוהים, הם יתייחסו לאלוהים בצורה אמיתית יותר. וזה אז השיר משה, ואמרו חכמי זכרן ברכה, שר לו נאמר על הישיר, מכאן התחלת המתים, כי כל השירות וכו' וכו' אצל משה וכו'. ועד על ידי זה רבי נחמן בעצם מסביר את הפסוק ויאמר שאנחנו באות ו' תורה ס' חלק א' תורה ס' ד' אות ו' וזה ויאמר השם משה בועל פה כי אני אכבט את ליבו הוא בחינת חלל הפנוי כי פרעו לשון ביטול מלשון תפרו את העם זאת אומרת שאלוהים מה אמר למשה מה אלוהים אמר למשה מה אלוהים אמר לדעת אמר לו בועל פה תחקור את הנושא של חלל הפנוי, תבוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו, אתה עכשיו צריך לגלות את השכל האמיתי, בן אדם צריך לחקור את החלל הפנוי, ולגלות את השכל האמיתי שיש מאחורי הסיפור של החלל הפנוי. בוא אל פרעה. שפרעה בטל ובטל מכל מתוכו ושם, בחלל הפנוי יש כבידות לב, וכו' וכו', ואי אפשר למצוא שם מחמד שפילה לקוטו, כדי שוכל לבריאה, אבל כן, ואומר השם משה בו. שמשה דייקה יבוא אל פרעה, בחינת החלל הפנוי, כי אסור להיכנס לשם, כי מבחינות משה, רבי נחמן אומר, תנסה להיכנס לשם עם השכל האמיתי. זאת אומרת, תנסה להיכנס לשם מתוך חיפוש האמת, ולא מתוך רצון לצאת צודק. כי אם אתה תרצה להישאר צודק, למרות שמצד האמת זה לא משנה, אם תיכנס לשם בכל כוחך, בסוף תצא צודק, כי תגיע לאמת, כן? הרעיון הוא שתנסה להיכנס לשם עם הבחינת משה שיש בך, כי כל תחיית המתים, פירושו, לא שמתים יקום מהקברות, כן? זה המשוגעים חושבים שהמתים יקום מתחילו לדבר איתם. רבי נחמן אמר, לא, גם משיח עצמו ימות, אל תדאג, ימות ימות. לא תחיית המתים ולא נעליים. רבי נחמן אומר, תחיית המתים. הפירוש הוא שהשפלות שבך תחיה, מבחינת אין סוף שבך תחיה, המשה שבך יחיה, המחוקק, הרמ"ח, מחוקק במטרי הרמ"ח, רמ"ח איברים, משה. רבי נחמן אומר, השכל הגדול שיש בך, שמסוגל להבין שדבר מפוחו זה אחד, הוא יחיה. וזה נקרא תחיית המתים. ולכן רבי נחמן אמר שרק מי שיודע לצמצם את האור ממאות לאלפים, רק הוא יכול להחיות מתים. כי הוא יודע מה הוא מת. מה זאת אומרת הוא יודע מה הוא מת? כי חבורת מטומטמים שיש פה בכדור הארץ, הם חושבים
שבן אדם בלי גוף הוא מת. כן, זה מה שהם חושבים, כי השכל שלהם מאוד מצומצם. אבל רבי נחמן אומר, מת פירושו דבר שמנותק ממקור חיותו. מת פירושו כאשר האפשרי המציאות מנותק ממחויב המציאות, זה נקרא מת. ותחיית המתים פירושו שאתה מצליח להבין שהאפשרי הוא בכלל בחינה אחת עם המחויב. כאשר אתה מצליח לכלול את הבריאה בשורשה, זה נקרא תחיית המתים. כי רבי נחמן אמר שרק מי שמגיע לשכל הנקנה, רק הוא חי חיים נצחים. כי הדתיים הטיפשים חושבים שלדתי לבוא קום בלחת המתים יחו חיים נצחים. ורבי נחמן אומר, לא, חס וחלילה, חיים נצחיים יש רק להשם יתברך. רק הוא חי חיים נצחים, אף אחד אחר לא חי חיים נצחים, רק אלוהים חי חיים נצחים. ואיך תזכה לזה? על ידי שתיכלל בו, רק אם אתה נכלל בו, על ידי הדעת אותו יתברך, רק אם תמצא תשובות לשאלות של החלל פנו ותיכלל בו על ידי הידיעה אותו יתברך, רק אז תחיה חיים נצחים. זה נקרא תחיית המתים. תחיית המתים הכוונה שתקבל את השכל העליון, ואז ממילא אתה תחיה לנצח, כי אתה יודע מי אתה באמת. ואם אתה יודע מי אתה באמת, אז ממילא אתה חי לנצח. למרות שאתה תמיד חי לנצח, כי אתה רק לא יודע שאתה חי לנצח, כי הכל כבר עכשיו לך, אתה רק לא יודע שזה חי וכו' וכו'. וזה כי אני חבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. עבדים מבחינות ההקדמות של כל החוכמה, כי כל חוכמה יש לה הקדמות, והם נקראים עבדים ומשמשים לחוכמה, אנו שכל החוכמות והקדמות מחלל הפונש במקבדות שנשארים בקושי הקלה. ולכן רבי נחמן אמר שיש התבוננות כזאת שצריך כל הון דעלמה. דהיינו, ורבי נחמן שם מבאר שצריך כל הון דעלמה, הכוונה שצריך את כל ההקדמות שבעולם כדי להבין את השכל. כדי להבין את השכל של החלל הפנוי, אתה לפני כן צריך שיהיה לך את כל השכל שבעולם. אני אחדד, אתה לא צריך את כל הידע שבעולם, ידע זה לא שכל, אתה צריך את כל השכל, אתה צריך את כל העומק ההבנה. בן אדם צריך אפילו דבר אחד, לחקור אותו לעומקו. אם בן אדם ייקח, נגיד את היד הזו, מה זה יד? יחקור את זה לעומקו, בסופו של דבר הוא יראה את אלוהים במו עיניו, כן? זה העניין. עיניו זה בשכל, יראה את אלוהים, זה לא כמובן יראה את אלוהים, לא פיזי. זה הרבה יותר טוב מפיזי, כן? זה הרבה יותר טוב מפיזי. אתה פשוט תגלה שאתה עצמך אלוהים, אתה תדע את האמת על עצמך. אם תחקור מה זה יד, בסופו של דבר אתה תדע מי אתה. כי אתה והיד כן? זה הרבה יותר טוב מפיזי. אתה פשוט תגלה שאתה עצמך אלוהים, אתה תדע את האמת על עצמך. אם תחקור מה זה יד, בסופו של דבר אתה תדע מי אתה. כי אתה והיד מתאהבים מאותו ישות. ואם תבין מה זה יד, ממילא תבין מה מהווה אותך, אז ממילא תבין מי אתה. למען שיתי אותו ילד בקרבו, הנשמה שאכפת לי את ליבו, למה? בשביל שיוכל שם להיות הבריאה, ולמען תספר וכו' וכו', כי עיקר כאן הבריאה בשביל הזמנותו. כי החמנות שורש כל הבריאה. ופה עכשיו אני אחדד עוד דבר מעניין, והוא שמצד האמת אלוהים מחמת רחמנותו בראת העולם. זאת אומרת, למרות שאמרנו שזה קשקוש, כלומר שמחמת רחמנותו בראת העולם, כי מה שייך לומר שאלוהים רחמן, אלוהים נמצא לפני הרחמנות. אם יש לנו רחמנות ואכזריות, אז אלוהים נמצא לפני הרחמנות, כן? אז מה שייך לומר שאלוהים רחמן? מה, אלוהים הוא מצומצם, אלוהים הוא לפני. אבל אחרי שמבינים את כל הסיפור הזה לעומקו, את העניין, ונכלל בחלל, ויש לך את השכל האמיתי, אז אתה רואה עד כמה החיים טובים, ורק אז צריך לומר, בדיעבד כביכול שמלחמת רחמנותו בראת העולם. ויש בזה כל מיני עניינים. כי בכלל אלוהים, בכלל יש הרבה אלוהים, ויש אין סוף אלוהים, בכל ישות זה אלוהים, ובצד אחד כל הישויות הם ישות אחת, בצד אחד כל הישויות שיש בעולם הם ישות אחת. כי כל האלוהים שקיימים בכלל קיימים כישות אחת, ומצד שני כל ישות אחת היא אלוהים בפני עצמה. ומצד אחד יש אלוהים אחד, ומצד שני יש אלוהים שברא את אלוהים שברא את אלוהים עד אין סוף, ומצד שני נוסף כולם בכלל אחד. יש בזה הרבה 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 מאוד בחינות, אבל קודם כל צריך להבין את הדברים הבסיסיים. קודם כל להבין שלומר שאלוהים ברא את העולם זה השטות הכי גדולה בעולם, אחר כך לנסות להבין למה זה כן נכון, בכל זאת בשכל להבין את זה, ואחר כך בן אדם מתחיל להגיע למה שנקרא מקיפים דתי כסתימה, מה שיש מעל הזמן ומעל המקום, ואז הוא מתחיל להבין מה קרה באמת לפני האלוהים וכו' וכו' וכו', עד לסוף, כמה אלוהים יש, איזה אלוהים יש, איזה סוגי אלוהים, מי מחיה את מי, מתי אלוהים אחד מחיה את האלוהים הזה, יש אלוהים שמחיה את האלוהים הזה, יש כל מיני סוגי עניינים. וזה, את אשר התראתי במצרים, זה מבחינת הקליפות שבאים מריבוי האור, שם כנגד הקדושה, רק כמו מי שמדמה ומשחק ומעקם עצמו לחברו, כי רק כקוף המשחק ומדמה את עצמו לאדם. שזה עוד פעם הבחינה של
היכלי התמורות של רבי נחמן, זה רק קוף לפני האדם. התורה של היהודים זה רק כמו קוף ליד התורה של אלוהים האמיתי. האלוהים של היהודים הוא רק קוף ליד האלוהים האמיתי, שהוא מעל האלוהים של היהודים. הוא רק קוף. היהודים משתחווים לקוף. למה? כי הם עצמם חיות בדמות אדם. מה ההבדל בין קוף לבין אדם? נראה אותו דבר, אלא מה שזה חיה וזה בן אדם, נכון? אבל זה חיה בדמות אדם. עכשיו, הבני אדם ש... כל, מצד האמת זה כל בני אדם בעולם, כן? לא צריך לתת הקרדיט דווקא לדתיים. אמרנו שכולם, זה חיות בדמות אדם, כי רבי נחמן אומר, רק כאשר אתה מגיע למקומו של עולם, רק אז נעשה אדם לשבת לכיסא. רק אז אתה בכלל נחשב לבן אדם. עד שלא הגעת למקומו של עולם, עד שלא הגעת לאדם העליון, עד שלא שוברת את אהבת אכילה, עדיין את אהבת הגוף בשלמות, עד אז אתה בכלל לא נקרא בן אדם, אתה רק חיה בדמות אדם. רק כאשר קיבלת את השכל העליון, רק אז אתה נקרא בן אדם באמת. ויש בסוד הרבה עניינים. וזה תודה ששמתם בה, בגלל כן אדוני, כי שם דוכלו להכיר את הקליפות, הפיקוסות וכו' וכו'. וזה ויבוא משה אל פרעה וכו', עניינים לביא מחר רבים בגבוליך. מחר הוא בחינת לעתיד לבוא, כי מחר לקבל שכר. הבחינת מתה מצדקתית ביום מחר, היום בחינת קיבול השכר לעתיד לבוא, ואז הבינו בחינת אחר לפנוי שלא ידע צמצום, איך אפשר? וזהו בעצמו הקיבול שכר, כי עיקר הקיבול שכר לעתיד הוא שהשיגו השגות והבינו מה שהיה, אי אפשר להבין בעולם הזה, ואז ידעו שכר לפנוי בחינת הרבה, כי הוא קם צד לבושה, מיני ובה. והבינו שהלבוש זה בחינה אחת עם השורש וכו' וכו'. זאת אומרת, רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא יתגלה החלל הפנוי. לעתיד לבוא אתה תקבל את השכל שבו תבין שהכל אחד. זה יהיה לעתיד לבוא. ורבי נחמן אומר, זה השכר שיהיה לעתיד לבוא. כי האתאיסטים המטומטמים, הטיפשים, חושבים שמה יהיה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא אתה תראה את אלוהים ותהיה עם הצדיקים. הם לא קולטים שזה לא נותן כלום, אז זה גיהנום. לעתיד לבוא, רבי נחמן אומר, פירושו שמשהו בתוכך ישתנה, שתקבל שכל, זה נקרא לעתיד לבוא. ומה רבי נחמן במקום אחר בליקוטי מוהר"ן כתב? ולא תבוא, ביומו תיתן שכרו, ולא תבוא עליו השמש, כי היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. אבל אל תעשה את המצוות בדין ביד שמשון, תעשה אותם כדי לקבל שכר פה בעולם הזה. רבי נחמן אומר לך, את כל מה שסיפרתי לך על העולם הבא, אתה צריך להשיג אותו פה בעולם הזה, כי הדתיים האתאיסטים חושבים שאלוהים ברא את העולם הזה בשביל העולם הבא. וכי הם אתאיסטים, הם לא מבינים שאלוהים עושה את מה שהוא עושה בשביל לעשות את זה, הוא לא עושה בשביל העלה. עכשיו, אם בן אדם היה מבין שכל מה שאלוהים עושה זה בשביל מה שהוא עושה ולא בשביל דבר אחר, ואז יש שאלה אם כן, אז למה הוא עושה, אבל זה כבר שאלה אחרת. אבל אם היית מבין שכל דבר שהוא עושה זה כדי לעשות אותו, ולא למען שום תכלית אחרת, אז אתה עצמך תמיד היית בבחינה של העולם הבא. וזה נקרא, ולא תבוא עליו השמש. אל תעשה את המצוות בגין בלעד שמשו. ביומו תיתן שכרו. רבי נחמן אומר, פה בעולם הזה תבין את כל העניינים האלה של החלל פנוי. פה בעולם הזה תמשוך את אל עצמך את הבחינה של העולם הבא. למה? כי האתאיסטים אומרים, הדתיים האתאיסטים אומרים, שפה בעולם הזה לא יכול להיות שיש צדיקים גדולים, לא יכול להיות. פעם אדם הראשון, פה בעולם הזה אין צדיקים, לעתיד לבוא נוכל להיות צדיקים. רבי נחמן אומר, לא. כמו שאתה מאמין שאלוהים קיים בכל דור ודור, ככה גם צדיקים יכולים להיות בכל דור ודור. דיינו, כמו שאתה מבין שאין עוד מלבדו, ככה תבין שאין שום שכל בעולם שלא מחובר לשורשו. ולכן עם כל שכל בעולם, גם עם השכל האנושי, גם איתו אתה יכול למצוא את התשובות לשאלות שבאות מחלה לפנוי. כי כמו שאלוהים בכל מקום, ככה גם בכל מקום יכולים להיות צדיקים. גם בעולם הזה ממש, אתה יכול להתחבר לשכל שמעל השכל ולהיות צדיקים. ולסכם את העניין. יש לנו את העניין של החלה לפנוי, שזה בעצם שאלות באמונה, שזה בעצם לא שאלות באמונה, זה בעצם תשובות באמונה, זה בעצם הוכחות לכך שאלוהים לא ברא את העולם. שהתורה של היהודים לא נכונה, כי אם אלוהים לא ברא את העולם, אז ברור שהתורה לא נכונה. השאלות האלה הן חזקות ביותר, והחכמים היהודים הטיפשים, טיפשי זיכרונם לברכה, הם בכלל לא היה להם את השכל להבין בכלל שהם טועים. ורבי נחמן אומר לך, כל אחד ואחד שחושב שיש לו תשובה, הוא אינו אלא טועה. וקודם כל אתה צריך לחפש את האמת, ולדעת שכל היהדות וכל החשיבה של אלוהים ברא את העולם זה נגד השכל. ואתה קודם כל צריך להבין למה זה בכלל נגד השכל.
ואחרי שתגיד למה זה נגד השכל, ממילא אתה תכפור באלוהים, כי אין מה לעשות, כל בעיה לא ישובון. ואז, אם יהיה לך את הניגון של הצדיק, אם יהיה לך את העצות האמיתיות, את החוכמה האמיתית, אז אתה תקבל את השכל האמיתי, כי כשאדם משיג את כל מה שיש בעל אנושי להשיג, אז שאף שיכלו שכל הנקלה. ואז תקבל שכל שתבין שהכל אחד. ואז במילא, זה עצמו יהיה קבלת השרה, כי השם יתברך הוא השלמות, ובלעדיו כולם חסרים. ומי שנכלל בו, גם הוא יש לו שלמות. ואיך נכלל בו? על ידי הדעת, על ידי הדעת אותו יתברך. על ידי שתדע מה היה לפני בריאת העולם, ותחקור מה היה לפני בריאת העולם. אל תקשיב לכופרים העובדי אלילים, שאומרים לך אסור לחקור במה שהיה לפני, כי הם אתאיסטים, הם פחדנים, הם משקרי, הם נקרא, אז זה הפנים שבדור, שהם כלבים הזה נפש, לא ידעו סובה, הם אומרים לך, אל תחקור. כי הם מפחדים, כי השקר אומר לך, אל תחקור, אבל האמת אומר לך, תחקור, תחקור, רק תחקור, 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 רק תחקור עד הסוף. כי כל אחד ואחד בתוכו, יש איזה רבי כזה, קוף כזה, שאומר לו, תקשיב, אל תחקור, כן? כל אחד ואחד בתוכו יש משהו שאומר לו, אל תחקור, זה תאמין, זה תאמין, כי אם אתה תחקור, אתה תשתגע. לא, תחקור, תחקור, אל תפחד, תחקור, תמצא את האמת, אם תשתגע, תשתגע, לא קרה שום דבר. רבי נחמן אומר, ארבע נכנסו לפרדס. וגם מי שהשתגע וגם מי שמת, זה גם נקרא עובד אלוהים. בסדר, אז השתגעת, לא קרה שום דבר. תחקור, נחפש את האמת, ואז תגלה את השכל האמיתי, ואז תכריך חיים טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של מסע לתוך החלל הפנוי, שזה בעצם אומר לתוך האינסוף, ומעבר לו, שכלל יוצא בתוך האינסוף, מקבל את השכל האמיתי, אז ברצון ושוב, הוא חוזר לתוך העולם הזה, נשאר בראשים וחי חיים טובים באמת. תודה.